להיות גמרא בפעם הראשונה, אם מנסים להבין, החיסרון הוא תמיד שיש לנו את היחידה הבודדת ואין לנו את המבט הכולל. ואז ההבנה מתקבלת רק מתוך המקום, רק מתוך הסוגיה עצמה, ולא מתוך מבט רחב על ההקשר הכולל של הסוגיות והמושגים שלהם. וזה מעלתו של לימוד שני ולימוד שלישי ולימוד רביעי, שבתוכו מופיעים גם המושגים שנצברו בינתיים. ומה שקודם יכול היה להיות מובן רק מתוך מבט פרטי ומקומי, יכול להיות מובן מתוך מבט כללי יותר, וקשרים בין מושגים שונים בסוגיות שונות, סוגיות פרטניות, מקומיות, הולכים ונתווים, ומתוך כך נהרגת תמונה כוללת, תמונה של משמעות של המושגים. זו גם עוצמה של חזרה, שמאפשרת לנו לזכור את הכל בבת אחת, שלא יכולנו לעשות תוך כדי לימודנו כשהיינו במרוץ הלימוד. זו גם עוצמה של ללמוד פעם שנייה ושלישית ורביעית, ולכן אף פעם לימוד שני ושלישי ורביעי של אותו דבר הוא לא כמו הלימוד הראשון. כיוון שאתה מתחיל את הפעם השנייה, אתה כבר מונח על הבסיס של כל מה שאתה יודע מהפעם הראשונה, דהיינו ידיעת הרוחב. מה שאני אנסה עכשיו לעשות, זה לחזור על המושגים העיקריים של הסוגיות שלמדנו, של שבעת הדפים הראשונים של המסכת, למעט הסוגיה של מסכת שבת שנמצאת בפנים, שבה לא נעסוק, שהיא לא מעניין המסכת, אבל שאר הסוגיות, על הציר, שהוא בוודאי הציר העיקרי, והוא תופס נגיד 80% מהחומר של מוסד הנישואים, שזה הנושא העיקרי של הדפים האלה, של תפיסת הנישואים, של מוסד הנישואים, והמשמעות שלו, זה יהיה הציר, וננסה לעמוד, לחזור בקצרה, מתוך הנחה שהמושגים כבר מונחים וידועים על השאלות העיקריות והשיטות העיקריות, ככה עם חזרה על הגדרות מדויקות, ולטוות מתוך כך את הקשרים שבין הסוגיות השונות, ולנסות להגיע למבט כולל, לשיטות כוללות. אני אגיד מראש ותוך כדי אני אעיר על זה, כשאנחנו מקשרים בין שיטות שונות, בין סוגיות שונות, באופן כללי נגיד, אני אומר לעצמי, יש שני סוגים של קשרים. יש קשרים שהם קשרים הגיוניים, סיבתיים, חזקים. זאת אומרת שהעמדה של זה או השיטה של זה בסוגיה א' היא משפיעה או גורמת את העמדה בסוגיה ב' ושתיהם את העמדה בסוגיה ג' וכן הלאה. שאפשר להראות שיש כאן קשר הגיוני הדוק. לפעמים הקשרים הם קשרים יותר נקרא להם משפחתיים. כלומר, הם קשרים מסתברים, נראה שזה עמדות שיכולות להיות קשורות או שהן שייכות כאילו לאותה מפלגה. אבל הן לא מוכרחות להיות אותה שיטה, הן לא מחייבות אחת את השנייה, ואנחנו נראה שבתוך הסוגיות יש גם קשרים מן הסוג הזה וקשרים מן הסוג הזה, אבל באמת ננסה להסתכל על השיטות באופן כללי. טוב, אז נתחיל, נלך עם הדף, כאילו המושגים שלו, ואיפשהו באמצע נתחיל לעשות את המארג הכולל, אבל קודם כל נחזור על הדברים. נתחיל בשאלה שעסקנו בה בהתחלה, והיא שאלת הגדרת הנישואים. כלומר, מה הם בעצם נישואים? אנחנו מדברים על נישואים. המשנה הראשונה של כתובות אומרת, בתולה נישאת ליום הרביעי. המילה השנייה זה נישאת. מה זה נישאת? מה משמעות המונח נישאת? מונח שיש דבר כזה שנקרא נישואים. מה הם נישואים? מה הפירוש של המילה נישואים? מה זה בעצם אומר? עכשיו, זה לא השאלה מה הסיבה שלהם, וגם לא השאלה מה התכלית שלהם. עכשיו השאלה מה הם? מה ההגדרה שלהם? בסדר? מה ההגדרה של נישואים? אז באופן כללי, בשיעור כללי דיברתי בעיקר על שתי דרכים. מתוך הסוגיות עולה שיש, נגיד אני חושב שאפשר להתמקד בשלוש דרכים, והשאר זה סעיפים או ניואנסים של הדרכים האלה. הדרך הראשונה שעולה מן הפסוקים שעוסקים באנישת מי שנואף עם אשת איש, והפסוקים מבחינים בין ארוסה לבין בעולה. ארוסה יש לה דין סקילה, ובעולה כתוב עליה דין מוות, זה הפסוקים שנמצאים כאן בתחילת המקורות, כי מצא איש שוכב עם אישה בעולת בעל, ומתו גם שניהם, ואחר כך, כי יהיה נערה בתולה מאורסה לאיש. הפסוק עושה הבחנה בין אירוסין לבין בעולת בעל. זאת אומרת שהמונח שמבחין בין שני המצבים, וגם קובע דינים שונים לעניין הנישתם, זה בעולת בעל. המונח הזה כולל בתוכו שני דברים. אחד, הבעילה, כלומר שיש ביניהם יחסי אישות, והשני, בעל, כלומר יכולה להיות גם בעילה אקראית, כן? סתם איש ששוכב עם אישה, נראה בהמשך האם יש לבעילה כזאת איזושהי משמעות, אבל הפסוק מדבר על בעולת בעל, כלומר כאשר נוצרו יחסים של יחסי אישות שקשורים לבעל ואישה, בעולת בעל, הם היחסים שמשנים את הסטטוס מסטטוס של אירוסין,
שהוא התקשרות שאין בה יחסי אישות, התקשרות משפטית, שאין בה יחסי אישות, נדבר עליה עוד מעט, על המהות שלה, ובעולת בעל מעביר אותנו למצב של אישות. כפי שלמדנו, ההבחנה, ההגדרה של יחסי, של הנישואים, של מוסד הנישואים דרך קיומם של יחסי אישות קבועים בין איש לאישה, היא הבחנה שמעמידה אותנו על הרקע האוניברסלי של מוסד הנישואים. כפי שהראינו, הפסוק באבימלך בפרשת וירא משתמש בדיוק באותו מונח ובאותו עונש כשהוא מדבר על הנישה. מתגלה האלוקים אל אבימלך ואומר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת והיא בעולת בעל. בדיוק אותו דבר. כי ימצא איש שוכב עם אישה בעולת בעל וכי תצא ומתו גם שניהם. מאיפה אבימלך שאלנו צריך לדעת שיש עונש כזה? בן נוח, כן? זה אוניברסלי. מושכל ראשון, ברור גם לאבימלך, הוא לא מתקומם נגד זה שהשם מעניש אותו בלי להזהיר, אלא רק על זה שהשם, שאברהם אמר לו שהיא אחותו ולא אשתו, אבל בעצם ברור לו שהוא צריך להיענש. רוצה לומר, התורה לא חידשה את המוסד של נישואים כבעולת בעל, וגם לא את הענישה. זה אוניברסלי, זה לא החידוש. כפי שנראה עוד מעט, פשיטת הרמב״ם, כשלמדנו כמה פעמים, זאת אומרת, זה מושג אחד, המושג של בעולת בעל, כלומר הנישואים כמוגדרים דרך יחסי האישות הקבועים, וכפי שאמרתי, המוסד הזה, ההגדרה הזאת, היא משייכת אותנו לממד האוניברסלי של התקשרות איש ואישה, שכולל בתוכו לא רק האוניברסלי, זה נצטרך להתמודד בהמשך, לא רק יחסי מין אקראיים, אלא יחסים קבועים בין איש לאישה, שיחסי האישות הם הגורם המרכזי, המשמעות העיקרית של הזיקה שביניהם. בסדר? זה המוסד הראשון. בהמשך נשוחח על הרמב״ם ועל הירושלמי ועל ההשלכות של תפיסה הזאת. המוסד השני, ההגדרה השנייה, סליחה, של הנישואים, זה ההגדרה של הנישואים דרך המושג של בית. הנישואים כיצירת בית. האישה עוברת, ככה בעולם העתיק, מבית אביה לבית בעלה. בניסוח מופשט יותר, נישואים פירושם להקים בית. המושג של בית הוא המושג המרכזי. המושג הזה נלמד מפרשיית נדרים. בעיקרה ראינו, כן, שפרשיית נדרים אומרת כשהיא מבחינה בין, לקח לפי פירוש חז"ל, אם היות תהיה לאיש ונדריה עליה, ובהמשך כתוב, ואם בית אישה נדרה. אם היות תהיה לאיש, מאורסה. יש ביניהם התקשרות משפטית, אבל אין בית, כלומר אין נישואים. ואחר כך כתוב, ואם בית אישה נדרה, בית אישה, דהיינו, שכבר יש כאן בית. זה מגדיר את מצב הנישואים. וזה משנה את הלכות הפרת נדרים. בעוד שמאורסה, גם היא, גם אביה וגם בעלה צריכים להפר את נדריה כדי שהם יהיו מופרים. הרי שאם היא נודרת בית אישה, דהיינו שהיא נשואה כבר, כלומר שיש בית, אזי הפרת הנדרים עוברת לגמרי לאישה, זה שינוי הסטטוס, וכל ההלכות עוברות. לפי הגדרה זאת, הנישואים הם בית, כן? זה המשמעות העיקרית שלהם. נקשר את זה עכשיו, אחר כך נבדוק אם הקישור הזה נכון עד הסוף או לא. בגמרא, בדף זין עמוד ב', אנחנו לומדים שיש הלכה בהלכות ברכת חתנים, הם שבע ברכות, שצריך לברך ברכת חתנים רק בבית חתנים, זאת ההגדרה. רש"י אומר, מה זה בית חתנים? בזמן החתונה, ולא בזמן האירוסים. וחלק מהראשונים הולכים בעקבות הגדרה הזאת, שבית חתנים זה מושג של זמן, אבל לא מושג של מקום, לאו דווקא במקום מסוים, וכן המנהג הנפוץ שכולנו מכירים אותו, שמברכים שבע ברכות בכל מקום שבו החתן והכלה נמצאים, כולכם מכירים את המצב הזה, אבל הרמב״ם כתב דברים מדויקים, שבית חתנים זה ממש הבית שבו החתן והכלה מתחתנים וגרים, מקומם. וכך מוכח, כפי שתוספות אומר בסוגיה בסוכה, דף כ"ה עמוד ב', שחתן וכלה לא מקיימים מצוות סוכה, כי אין שמחה אלא בחופה, ולכן זו סתירה. לפי המנהג שלנו, שעושים שבע ברכות בכל מקום, איזה סתירה יש בין שבע ברכות לבין סוכה? אין שום סתירה. כן, זה בדיוק אותו דבר. אלא מהי ברור שהגמרא הבינה שבית חתנים, שהוא מקום השמחה, זה הסוגיה בסוכה, כ"ה עמוד ב', ולדעת הרמב״ם, הוא גם מקום הברכה, ואין ברכת חתנים אלא בבית חתנים, כלומר בבית שבו הם גרים ומתחתנים. אז מוכח שהבית קובע, ואני מקשר כרגע בין שני הדברים, כדי שנשים לב שהמושגים מתפתחים, ואומר שגם דרך
ההגדרה שברכת חתנים דווקא בבית חתנים, אנחנו מבינים שהמוסד של הבית הוא המוסד שמגדיר את הנישואים. אם הם נמצאים בבית חתנים, אפשר להגיד, אנחנו נמצאים עוד באזור הנישואים. הנישואים עדיין נמשכים. יצאו מבית חתנים, נגמר. זה כבר לא אותו סיפור. אי אפשר לקשר את זה למעשה הנישואים עצמו. ולדעת הרמב״ם, ברכת חתנים היא שחזור של הנישואים. כן, ככה אפשר לומר, לא מספיק שיש שמחה. למדנו, וגם זה נקווה להגיע בהמשך, שלדעת התוספות והראש, נגיד בוא ניקח הלכה נוספת ונצרף אותה כדי להעביר את הנקודה הזאת, לדעת התוספות והראש, אפשר לברך ברכת חתנים. הגמרא אומרת בדף זין עמוד ב' כשיש פנים חדשות, הלכה מוכרת, מהם פנים חדשות? תוספות והראש, כל מי שמרבים שמחה בשבילו, מרבים סעודה בשבילו, זה פנים חדשות. מבחינה זאת, זה ההגדרה היא מי שעוד לא השתתף בסעודה קודמת, ולכן אנחנו שמחים שהוא בא ומוסיפים עוד קצת אוכל, או מוסיפים עוד ניגון, או יהיה מה שיהיה. ולכן לדעת התוספות גם שבת יכולה להיות פנים חדשות, כי זה מריבוי שמחה. ולדעת הרמ"א, גם דרשה בסעודה שלישית יכולה להיות פנים חדשות, ואפשר לברך. זאת אומרת, זה לא חייב להיות דווקא בן אדם, אלא כל מיני צדדים של ריבוי שמחה. מצד שני, לדעתם, אם אדם היה בחופה, אבל עוד לא השתתף בשמחה, אבל היה בחופה, גם כן אפשר לרבות שמחה בשבילו. אבל לדעת הרמב״ם אחרת לגמרי, לדעת הרמב״ם פנים חדשות, זה מי שלא היה בחופה. לא משנה, שמחים בשבילו, לא שמחים בשבילו, גם השכן בפיג'מה שרב איתי כל החיים, ואני קורא לו ברגע האחרון, אבל לא היה בחופה ובא לבית חתנים, מברכים בשבילו שבע ברכות, נזכיר להלכתה, כל זה מדובר רק על שש הברכות הראשונות, בואי פרי גפן ועוד חמש. ברכה האחרונה מברכים בכל מקרה, כי ברכת שמחה, אשר בר, ששון ושמחה, זה בכל מקרה. אבל ברכת חתנים, זאת אומרת, שש הברכות הנוספות, ברכת גפן ועוד חמש, רק אם יש פנים חדשות. גם מכאן עולה, כן, שברכת החתנים, לדעת הרמב״ם, היא חלק מהנישואים. וכיוון שאותו אדם לא היה בנישואים, והברכה מוטלת על הציבור שיברך את החתן ואת הכלה, על זה נדבר בהמשך, אזי מברכים אם יש פנים חדשות, כמו מי שלא היה בחתונה. ואיפה עושים את זה? רק בבית חתנים. למה? כי זה המשך של הנישואים. ובית מגדיר את המוסד של הנישואים. בסדר? זה כדי להבהיר איך המושג הזה משחק תפקיד. ביטוי נוסף של הפער האפשרי הזה, נראה בהמשך לגבי חופת נידה. תזכרו מה שאמרנו ברמב״ם, הדברים לא שלמים. צריך להעיר עוד עליהם, אבל השתמשתי בזה. מושג שלישי, או לפני מושג שלישי, רק נזכיר שהמושג של בית עולה גם בגמרא ביומא, כשהגמרא ביומא דורשת שכהן גדול צריך להעמיד לו אישה נוספת, המשנה ביומא, אישה נוספת, והגמרא לומדת ממה שכתוב וכיפר בעדו ועד ביתו ועד כל קהל ישראל שהוא צריך להיות נשוי. האישה היא בית, ככה הגמרא מגדירה, האישה היא, כן, קשורה למושג של הבית. ומילא שצריך שתהיה לו אישה, מעמידים לו אישה נוספת. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת מעמידים לו אישה נוספת? מה בדיוק המעמד שלה? כן, אם היא לא נשואה, אז היא לא אשתו, אין לזה שום משמעות. גמרא מבחינה שם במדק, אומרת, גם אירוסים לא עוזרים, כי אירוסים זה לא בית, וכתוב ביתו. נישואים זה בית, כך אומרת הגמרא במסכת יומא, כפי שראינו, זה המושג השני. המושג השלישי של נישואים הוא לא קשור לבעולת בעל, כלומר ליחסי האישות, הגדרה הראשונה, ולא קשור דווקא לבית, למושג של הבית, שנפתח אותם עוד מעט, אלא הגדרה אחרת שנקרא לה רשות, מעבר מרשות אחת לרשות אחרת. ההגדרה הזאת עולה כבר בסוגיה הראשונה שלמדנו, בעצם רלוונטית לסוגיה הראשונה שלמדנו. למדנו מן התוספתא ודברי רב יוסף על שמואל, הגיע זמן ולא נישאו, זה משנה, אוכלות משלו ואוכלות בתרומה, ואחר כך למדנו בדף ב' עמוד א', הגיע הזמן באחד בשבת, מתוך שאינו יכול לכנוס, אינו מעלה למזונות. הרי זו, כך הבין רב יוסף את תקנת המשנה לפי שמואל, שמה שכתוב במשנה בתולה נישאת ליום הרביעי, שכך תקנו חכמים, ולכן אם הגיע הזמן לפני כן, אף על פי שחכמים אמרו שביום השנה לתביעת הנישואים צריך לעלות למזונות והיא אוכלת בתרומה, אז הוא לא עושה את זה כי מחמת התקנה הוא נמנע ולא מחמת עצמו. זה למדנו בסוגיה הראשונה. למה? כשהגיע הזמן ולא נישאו אוכלות משלו ואוכלות מתרומה. אוכלות משלו פירושו של דבר שהבעל חייב במזונות. אוכלות בתרומה זה אומר שיש כאן איזו הגדרה של נישואים, כי אשת כהן, אם הוא כהן כמובן, אוכלת בתרומה רק אם היא נשואה לו. זו הגדרה של נישואים, אבל הם עוד לא נישואים. הם, כן, עוד לא קרה כאן שום דבר. אז דרך אחת, כך שיטת התוספות להלן דף קוף זין עמוד ב', וכך עולה מדברי כמה ראשונים הובאו כאן בשיטה מקובלת, זה דרך אחת פשוטה. אלא מה שחכמים כנסו אותו, ולמה הם כנסו אותו? כדי
שהוא לא ידחה את הנישואים ויקח אחריות, ולכן אף על פי שהוא רוצה לדחות מכל מיני סיבות את מועד הנישואים, אומרים לו תשלם, תשלם מזונות, והיא גם תאכל בתרומה, כלומר רווח, לפחות רווח גדול לא יהיה לך מזה, מזה שידחה את הנישואים, לא תוכל לנצל את זה בכל מיני תירוצים. זו שיטה אחת, לפי זה יש קנס. שיטה זו מתאימה לשיטת הראשונים, הבאתי כאן בדברי הראה, כן, בשיטה מקובצת, בעמוד, איזה עמוד זה? הגיע הזמן ולא נישאו. קשה לדעת, עמוד 2? כן. ומאה חמש מדינו זוכה במעשה ידיה, בשיטה מקובצת, עד שתנסה לו וכן הדין בארוסה, ואף על פי כן חייב במזונותיה. כלומר, הוא צריך לשלם מזונות. באופן כללי, תקנו מזונותיה כנגד מעשה ידיה, מעשה ידיה כנגד מזונותיה. זה שני צדדים של אותה מטבע. כלומר, הבעל זוכה במעשה ידיה של האישה, והוא חייב לפרנס אותה. אבל ברגע שהגיע הזמן ולא ניסו לדעת הריאה שמביא בשיטה מקובצת, רק הוא נותן מזונות. אז ברור שזה כנס, או לפחות סביר להניח שזה כנס. אבל שיטת הריטב"א, מובא גם כן בעמוד 2, אוכלת משלו פירוש שחייב במזונותיה, והוא הדין בכסותה פרנסה, כאילו נכנסה לחופה. והוא גם כן זוכה במציאתה ובמעשה ידיה. כלומר, אומר הריטב"א, בעצם יש כאן חלות נישואים, הנישואים מופיעים בעולם. לטובת מי זה? מי מרוויח מזה? אם אתה רוצה לקנוס אותו שהוא יתחתן מהר ולא ידחה את מועד הנישואים, אז שהוא ישלם והיא לא תשלם. אבל אם אתה מכניס את הכל פנימה, מי מרוויח מזה? אולי הוא מרוויח, אולי היא מרוויחה. לא נראה שזה מטיל איזה איום או אילוץ, כמו שהריטב"א אומר בלשונו, כאילו נכנסה לחופה. אבל למה שיהיה כאילו נכנסה לחופה? היא לא נכנסה לחופה. למה להגיד כאילו? כן, איזה משמעות יש לכאילו? כן, אז כאן צריך לחפש הגדרה אחרת. זאת אומרת, אם אנחנו במישור של סנקציות של עונשים, אני מבין, אבל משיטה זו שאומרת שיש חלות שלמה של חובות נישואים ממוניים, מובן שזה לא כנס, אלא המרכיבים של הנישואים הרלוונטיים קורים למרות שהנישואים עוד לא הראו, בהגיע זמן הנישואים. איזה היגיון יש בזה? אז זה אפשר להבין דרך דברי רבא בגמרא בנדרים. הגמרא בנדרים אומרת, זה נמצא באותו מקום, המשנה בנדרים, אומרת, בוגרת ששהתה 12 חודש ובנה 30 יום, כלומר, הבעל טבע את האישה, עברו 12 חודש, טבע אותה לנישואים, ואז הוא לא רוצה לקיים את ההתחייבות שלו, הוא דוחה את הנישואים. רבי אליעזר אומר, הואיל ובעלה חייב במזונותיה יפר נדריה. כלומר, בגלל שיש חיוב במזונות, אז יש גם הפרת נדרים. הפרת נדרים זה פסוק בתורה, אי אפשר להגיד את זה סתם. אם בית אישה נדרה, היא גרה בביתו? לא. נכון? הגיע הזמן ולא נישאו. אז איך רבי אליעזר יכול להגיד שיש הפרת נדרים אם אין בית? איך אפשר להבין דברי רבי אליעזר? אומר רבא, בתחילת הגמרא, אמר רבא רבי אליעזר, ומשנה ראשונה אמרו דבר אחד. מה עם משנה ראשונה? הוא מצטט, דתנן, משנה ראשונה מסכת כתובות אצלנו פרק ה', דתנן נותנים לבתולה י"ב חודש לפרנס עצמה, הגיע י"ב חודש, אוכלת משלו ואוכלת בתרומה. מה רבא אומר? יש לזהות את שיטת רבי אליעזר עם שיטת משנה ראשונה, שברגע שהגיע י"ב חודש, אוכלת משלו ואוכלת בתרומה. כלומר, מה הזיהוי? הזיהוי יש לזה שורש משותף. לכאורה, מה שרבא רוצה להגיד, זה לא שבגלל חיוב המזונות, מה שרבי אליעזר אומר, לא שבגלל שהוא חייב במזונות, אז הוא גם הפר את נדריה. לא. אלא שהם אמרו דבר אחד, וזה אותו עיקרון, שכשהגיע הזמן, גם אם לא נישאו, יש חובות של נישואים, יש חלות נישואים שחלה עליהם, למרות שעוד לא בבית. זה אותו דבר. איך אפשר להגיד שיפר את נדריה? כי יש כאן היבטים מסוימים של נישואים, שכבר חלים, שכבר קורים, שכבר מתרחשים בעולם. את זה אפשר להסביר ולהבין דרך משנה אחרת שיש לנו להלן במסכת כתובות, מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, נדמה לי שסוף עמוד אחד, נכון? כן, סוף עמוד אחד, אנחנו יכולים לקרוא את זה, משנה כתובות ד' משנה ה', לעולם היא ברשות האב עד שתיכנס לרשות הבעל לנישואים, מסר האב לשלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל, הלך האב עם שלוחי הבעל, שלוחי האב עם שלוחי הבעל, הרי היא ברשות האב, מסרו שלוחי האב שלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל. המשנה עוסקת בנקודת המעבר, קו הגבול שבין האירוסים לבין הנישואים, והיא קובעת שברגע שיש מסירה גמורה, כלומר שלוחי האב מסרו לשלוחי הבעל, ככה היו עושים הרבה פעמים בימיהם, שהיו גרים במקומות רחוקים, ממנה זה נראה לנו רחוק, אבל נבין את המושג, אז האישה הופכת להיות נשואה, היא עוד לא הגיעה הביתה, יכול להיות שיש לה עוד מסע של 6 חודשים, אבל כל חובות הנישואים חלים עליו ברגע שנמסר לשלוחי הבעל, אין עוד בית, הם לא חיים ביחד, לא היו יחסי אישות, אין מגורים משותפים, הם לא התייחדו, שום דבר לא קרה. אז מה פתאום יש כאן חובות? הגמרא בהמשך דנה איזה חובות, כן? לפי מהלך הסוגיה, השיטה העיקרית היא שרוב החובות, ירושה, פדיונה, מזונות, תרומה, כאילו כל הדברים, כמעט כל הדברים, קורים אחרי שמסר לשלוחי הבעל. למה? נראה שההגדרה של נישואים בהקשר הזה היא יצירת רשות חדשה. כלומר, האישה הופכת להיות נשואה,
כשמוקמת רשות חדשה, רשות משפטית חדשה, התא החדש, שהוא רשות משפטית, שהוא התא של האיש, אישה. לפני כן, האישה הייתה תחת אביה, הנערה הייתה תחת אביה, הרשות שלה הייתה המשפחה שלה, משפחת האם, משפחת האב שלה. ברגע שהיא נמסרה לשלוחי הבעל, אף שלא קרה שום דבר, נישואים הם יצירת רשות משפטית חדשה. ולפי זה ההגדרה, היא הגדרה משפטית. כלומר, ברגע ששלוחי הבעל קיבלו את האישה, עכשיו הם מלווים אותה, היא נמצאת ברשות הבעל, ורשות הבעל מגדירה את מצב, את מצב הנישואים. באותו אופן צריך לומר שזה בדיוק מה שקורה גם בהגיע זמן ולא נישאו. כלומר, כיוון שהוא התחייב לנישואים והגיע המועד של הנישואים, אף על פי שאין נישואים אקזיסטנציאליים, אין קיום של נישואים, לא קורה שום דבר במציאות, אבל יש רשות הנישואים, כן, ההגדרה, נגיד הסטטוטורית, כן, הסטטוס של הנישואים מתקיים כבר ב-12 חודש. כדברי הר"ן במסכת נדרים, ושם בפירוש אומר הר"ן, כשהגיע הזמן, זמנה להינשא ולא נישאת, כיוון שחייב בעלה מזונותיה, חשבין עליה כנשואה לקצת דברים, ואף על פי שאינה בבית בעלה. בדרך כלל אומר הר"ן, וזו שיטתו, כפי שנראה בהמשך, נישואים, אנחנו חושבים שנישואים זה בית, זה המהלך הרגיל. אבל הגדרת הנישואים עוברת גם דרך המושג של הרשות. יש כאן רשות חדשה, רשות משפטית חדשה. עכשיו נשים לב, רק ניתן טעם בכל אחד מהדברים האלה, ובהמשך הם יבואו לידי פיתוח במהלך הסוגיות. נסביר כל אחד מהם. ההגדרה הראשונה, שנישואים הם יחסי אישות, ממקדת את מוסד הנישואים בתופעה הטבעית האוניברסלית, ואפילו אפשר להגיד הביולוגית של יחסי המין. בעצם זאת הבעיה היסודית של הנישואים, כן? בעלי החיים, כאילו עקרונות הרבייה, הקשר בין זכר לנקבה וכולי, הם שייכים לכל עולם בעלי החיים, וגם ודאי שייכים לכל עולם האדם. ומוסד הנישואים זה מוסד שמסדיר את הדרך התקינה, נגיד, נקרא לזה במונחים הכי מינימליסטיים בינתיים, הדרך התקינה של יחסי האישות. מה הם נישואים? נישואים הם התחלה של יחסי אישות קבועים. זה המשמעות, המושג נלקח ונלמד בתוך העולם הזה. כלומר, הבעיה היסודית, או הבעיה, אני מתכוון, האתגר היסודי, או המצב היסודי של הקיום, של החיים בכלל, של בני אדם בפרט, שקשור ביחסי המין, כן, בעולם הרבייה, שיש בו גם את ההולדה מצד אחד, וגם את יצר המין מצד שני, מוסדר על ידי מוסד הנישואים. זה המושג הראשון. כאן השאלה שתישאל, ותכף נעסוק בה, היא מה החידושה של התורה, מה התרומה של התורה בהקשר הזה. תכף נחזור אל שיטת הרמב״ם ונחבר אותה לכמה דברים שדיברנו עליהם, ולשיטת הראש מצד שני. המושג השני זה המושג של בית. נישואים הם בית, הם להיות בתוך בית, הם להקים בית. מושג של בית הוא שונה ומובחן מהמושג של יחסי האישות. נכון שבתוך הבית יש גם יחסי אישות, אבל כפי שמבאר הראש, יחסי האישות שבין איש לאישה הם קשורים לעולם של ההולדה, או לעולם של הרבייה, או לעולמות אחרים, אבל שהם לא המרכז של הנישואים. הנישואים קשורים לתופעה המהותית בחיי אנוש דווקא, שנמצאת בחיי בעלי החיים בשונה מהתופעה הראשונה, והיא התופעה של הבית. כלומר, להינשא פירושו של דבר להקים בית חדש, ליצור מרחב אינטימי, ליצור מרחב משותף של איש ואישה. לכן המעבר מבית לבית, ועם בית אישה נדרה, זה המעבר הקובע. לכן התורה משתמשת, כאשר היא מדברת על נישואים דווקא, בביטוי ליקוחין. הרס אישה ולא לקחה, הוא לא לקח אותה לביתו. לכן כשהתורה מדברת על חזרת האיש מאורחי המלחמה, ושהוא פטור במלחמה, היא אומרת, נקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח. כלומר, או מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו. כן? המוסד של הבית, המושג של הבית, הוא המושג המרכזי. להקים בית, אדם צריך בית. אבל אין בית במובן העמוק של העניין. לחיות בדירת רווקים, נגיד את זה אקטואלית 15 שנה, זה לא בית. זה לגור באוהל, בסדר, עם שק שינה, במובן המהותי. הביתיות והאינטימיות שבין איש לאישה, והאישה שמופיעה כחלק מהאינטימיות, כחלק מהבית, הם מהותיים למושג של הבית, ומבחינה הלכתית ההגדרה של נישואים עוברת דרך הבית. מה זה להינשא? שיטת הר"ן, כן, עוד מעט נזכיר אותה מדויק, אבל שיהיה מקושר לכם. שיטת הר"ן, מה זה להינשא? מכניסה לביתו. כך הר"ן, תחילת המסכת, כן, בעמוד הראשון בעל הריף, הר"ן מכניסה לביתו. מאיפה הוא לומד את זה? מה הפסוק שהר"ן מביא?
זוכרים? לא, מאיפה הוא לומד שנישואים זה בית? ועם בית אישה נדרה, מנדרים. זה הפסוק שהר"ן מביא מנדרים, הוא מביא את הפסוק מנדרים, שנישואים זה בית. ומכאן עולה שיטתו, שיטתו של הר"ן, שהיא שיטה מהותית, נביא נפקא מינה להלכה, כן? שחופת נידה היא מותרת, לכתחילה. נכון, למה? כי נידה היא תופעה שקשורה לחיי האישות, ועיקר מוסד הנישואים עוסק בביתיות, ולא ביחסי המין. בסדר? זאת אומרת, זה המושג העיקרי, ולכן לדעת הר"ן, בחופת נידה זה לא מפריע. נכון שזה נישואים פחות שמחים, נכון שחכמים בסוגיה, ככה הר"ן מסביר בסוגיה הראשונה, כאשר אם פרסה נידה, אז לא חייבו אותו לשלם מזונות, כי לא רוצים להגיד לאדם תתחתן כשהאישה נידה, אפשר לחכות שבועיים, כן? זאת אומרת, הם מבינים לליבו של האדם, אבל מהותית, נישואים זה בית, ויחסי האישות הם דבר אחר, הם דבר שלא שייך למושג של הבית, זה המושג השני. המושג השלישי זה המושג של רשות. נסביר אותו, נסביר את ההיגיון שלו. כלומר, אמרנו, המושג של רשות עולה גם מתוך הסוגיה הראשונה של הגיע הזמן ולא נישאו, שבעצם רשות הנישואים מוקמת כאן בלי בית ובלי יחסי אישות. כן, שזה דבר מוזר, אבל זה מתחיל. שוב, לחלק משיטות הראשונים. יש מי שסובר שזה סנקציה, שזה עונש על הבעל, בסדר, בתוך הסוגיה למדנו בעריכות את שתי השיטות האלה. אבל הר"ן, הריטב"א שהראיתי, שסוברים, שיש כאן חלוץ שהם נישואים, רבא בסוגיה בנדרים, כי את מפורש בדבריו, שמזהה את רבי אליעזר משנה ראשונה, ואין כאן, יש לו הפרת נדרים לבעל, למה? כי זה נישואים התחילו, זה כמו שהר"ן מסביר שם, כמעט חייבים להסביר שם, אין דרך אחרת, כאילו, מה אפשר לעשות עם הסוגיה הזאת חוץ מזה? אביי חולק שם, צריך לזכור שיש מחלוקת אביי ורבא, אני אומר את הסוגיה עכשיו לפי רבא, כן? אביי חולק על דברי רבא שם, אבל אני רוצה לסמן את הגישה הזאת. משמעותה של הגישה הזאת, שלמרות שעוד אין בית, ולמרות שעוד אין חיים ממשיים, אין קיום, אין, כמו שאמרתי, אין שום דבר ממשי שקורה בשטח, הנישואים הם רשות משפטית. מה טיבה של ההגדרה הזאת? נשתמש בה גם בהמשך, כן? שהנישואים הם הקמה של תא משפטי קטן, יחידה משפטית קטנה בתוך היחידה המשפטית הגדולה שאפשר לקרוא לה קהילה או חברה או משהו כזה, והיא מסדירה את החובות ואת הזכויות, היחסים המשפטיים, גם הפנימיים שבין האיש לבין האישה, וגם החיצוניים בינם לבין אנשים אחרים, גם במונחים של איסור, כלומר שמעתה והלאה היא נחשבת אשת איש והיא אסורה, גם במונחים של עריות, איסור אחותה על בעלה וכו' וכו', וגם במונחים של חובות וזכויות. לפני כן האישה הייתה תחת אביה, אז אביה היה אחראי לפדיונה, לפרקונה, למזונותיה וכל הדברים האחרים. זאת אומרת, הרשות המשפטית האחראית הייתה המשפחה שלה, משפחת האם שלה. עכשיו יש משפחה חדשה, זו רשות משפטית חדשה, שם מתנהלים החובות והזכויות, זה גם מפקיע אותה מהעולם, העולם לא אחראי עליה עכשיו, הבעל שלה, הם אחראים, כאילו, האחריות נמצאת שם בפנים. זאת אומרת, מוסד הנישואים זה מוסד שמייצר רשות משפטית קטנה, כן? זה אמרתי שעניין הנישואים כרשות, כן? כהגדרה של רשות מסוימת, רשות משפטית, שיש בתוכה, בפנים, חובות וזכויות, וגם כלפי חוץ נוצרים חובות וזכויות ואיסורים, וזה המושג. ולכן, אפילו לפעמים, כשאין תנאים ממשיים של חיים משותפים, בין אם חסרים יחסי אישות, בין אם חסרה ביתיות, יכולים להיות נישואים כתופעה משפטית. או בוא לפחות נגיד שיש מחלוקת על השאלה הזאת, היא בהגיע הזמן ולא נישואים, זה המצב. ובמשנה של שלוחי הבעל, מסור שלוחי אב לשלוחי הבעל, אנחנו רואים לכאורה כמעט במפורש, אם לא נדחוק ונאמר ששלוחו של אדם כמותו וכאילו הם נמצאים שם וכאילו הבעל כבר נמצא איתה וכולי, אבל בפועל הרי שלוחו של הבעל כמותו אף אחד לא יתיר ביעה לשליח, נכון? באישה, ולא יחשיב את זה ברצינות. אז באמת נראה שיש שם שאלה של רשות. כלומר, הנישואים הם גם יצירה של רשות מסוימת. נכון שחסר שם עוד משהו, יש שם דברים שחסרים, בוודאי, אבל הנישואים הם רשות משפטית, וזה חלק מההגדרה של הרשות משפטית. שוב, תא משפטי מוגדר שנוצר בתוך החברה, בתוך הקהילה הגדולה. זה המושג השלישי של רשות. עכשיו נמשיך עם המושגים האלה הלאה, ונראה לאן הם הולכים. בדרך עברנו דרך חופת נידה, נתייחס עכשיו בצורה מסודרת לחופת נידה. כן, ולהשלכות שלה. שיטת הרמב״ם, נקרא את זה עכשיו באופן רחב. שני דברים נעשה עכשיו. נדבר על חופת נידה, ונדבר על אירוסים ונישואים, ונראה את הקשרים בין שתי הסוגיות הללו, זאת אומרת, היחסים בין אירוסים לנישואים וההגדרות של האירוסים, גם ברכת אירוסים, נכניס הכל בבת אחת, להגדרות שנתנו עכשיו, נראה את הקשרים האפשריים, היחסים האפשריים. אז נתחיל מחופת נידה. בשיטת הרמב״ם, פרק י' מהלכות אישות, שחופת נידה לא תקפה,
ומי שהתחתן עם נידה, שהכניס את אשתו לחופה, כשנידה לדעת הרמב״ם, להכניס אשתו לחופה זה לא להעמיד, לא להעמיד אותה, לא לעמוד תחת ארבע כלונסאות, אלא להביא אותה לביתו ולהתייחד עם מה, זאת ההגדרה של, לדעת הרמב״ם, של נישואים. אם אשתו היא נידה, אז הנישואים לא תקפים, צריך לעשות את זה מחדש. הגדרת הרמב״ם, ייחוד הראוי לביאה, כלומר, ייחוד הראוי ליחסי אישות. כך הרמב״ם מגדיר, חופה הזאת היא לא תקפה. נראה שהרמב״ם קושר את הנישואים לכל הפחות, וזה ודאי נכון, ליחסי המין, ליחסי האישות, וזה ודאי נכון מדברים אחרים שהרמב״ם אומר, אפשר שהרמב״ם קושר אותם גם לביתיות, כלומר ששני הדברים נמצאים שם, זאת שמכניסה לביתו ומתייחד עימה, נכון? זאת ההגדרה של הרמב״ם בהלכות אישות, וכדי שזה יהיה מושרש במוחנו, במוחכם, אז גם נקרא את זה בפנים, איפה דברי הרמב״ם בהלכות אישות, פרק י', תעזרו לי, איזה עמוד זה? 4, בעמוד 4, אז אנחנו פותחים בעמוד 4, נקרא את לשון הרמב״ם המדויק. הלכה ב', כיוון שהכניסה הרוסה לחופה, הרי זו, לא, לפני כן, א', למה הלכה ב'? אני מהתחלה, הרוסה אסורה לבעלה מדברי סופרים כל זמן שהיא בבית אביה, והבעל הרוסתו בבית חמים מקים אותו מכת מרדות, נתחס לזה עוד מעט, ואפילו אם קידשה בביאה אסור לבוא לביאה שנייה בית אביה, עד שיביא אותה לתוך ביתו ויתייחד עמה ואפרישנה לו, וייחוד זה הוא הנקרא כניסה לחופה, והוא הנקרא נישואים בכל מקום, עד שיביא אותה לביתו, ויתייחד עמה ויפרישנה לו. לגבי המילים יפרישנה לו נתלבטו המפרשים, מה הרמב״ם מתכוון להגיד, מה זה בדיוק יפרישנה לו, זה מעשה של מודעות, כאילו את שלי ולא אף אחד אחרת, או מה בדיוק הכוונה, אבל המילים הראשונות ברורות, הרמב״ם מדבר על שני מוטיבים, יכניסנה לביתו, כלומר הגורם של הבית, ויהיה יחדנה, כן, הביטוי של הרמב״ם, לא יחדנה, יתייחד עמה, ולכן הרמב״ם אומר אחר כך בהלכה ב', אבל אם הייתה נידה בסוף הלכה, אף על פי שנכנסה לחופה מתייחד עם הלא גמרו הנישואים, והרי היא כהרוסה עדיין. יש אחרונים שנתחקו לומר איזה כל מיני דברים, אבל הפשט הפשוט שהרמב"ם מתכוון להגיד, כמו שהבין אותו הר"ן ואחרים, שחופת נידה איננה חופה. למה חופת נידה לדעת הרמב"ם איננה חופה? נחזור על הראשונות וננסה להבין את זה דרך המושגים שדיברנו עליהם עד עכשיו. שוב אנחנו טוענים שהרמב"ם משתמש בשני מושגים, שתיים משלוש ההגדרות לגבי הנישואים. הגדרה אחת שהנישואים קשורים ליחסי האישות, והגדרה שנייה שהנישואים קשורים לבית. לכן יש כאן שני מרכיבים. אחד יכניסנה לביתו, והשני יחדנה לו. שני הדברים, יתייחד עם הסליחה. שני הדברים האלה ביחד יוצרים את הנישואים. הרמב"ם לא תובע שתהיה בעילה, שתהיה ביאה, כמרכיב הנישואים. זה לא הכרחי. אבל יחדנה לו. כלומר, האינטימיות הפתוחה ליחסי אישות, כן, המאפשרת יחסי אישות, היא חלק מהנישואים, ולכן אם היא נידה והיא אסורה עליו, אז לא יכולה להיות חופה, זו סתירה. למה זה נכון בשיטת הרמב״ם? לגבי המושג של הבית, כבר עמדתי על זה קצת בדיון על בית חתנים, כאילו על היבט הזה. בואו עכשיו נזכר ונרחיב את היריעה המהותית לגבי תפיסת הרמב״ם במוסד הנישואים, ודרך זה גם נעסוק בירוסין. זו שיטת הרמב״ם. הזכרנו, רק נזכיר. כבר אמרנו את הר"ן, הר"ן סובר שחופת נידה מותרת, כי הר"ן סובר שעניין הנישואים זה רק בית. אין שם בכלל, השאלה של יחסי אישות היא בכלל לא חלק מהסיפור. כן, זאת אומרת, להתחתן זה להקים בית לדעת הר"ן, כן, כמו שאנחנו משתמשים בביטוי הזה, להקים בית, ליצור ביתיות, ליצור מרחב של בית, זה להתחתן, זה מגדיר את המושג של הנישואים, ולכן חופת נידה לא רלוונטי, זה לא קשור לסיפור, לא נעים, אבל זה לא קשור, זה לא מהותי לסיפור. לדעת הרמב״ם זה מהותי. למה לדעת הרמב״ם זה מהותי? מפני שהרמב״ם סובר, כפי שהערכנו ודיברנו כמה וכמה פעמים, שהתורה נכנסה לעובי הקורה כשהיא תארה את המסלול של אירוסין ונישואין, כדי לחדש דבר, ותכף נגדיר אותו, באופן שבו מתנהלים יחסי המין. יחסי המין הם אוניברסליים, כמו שאמרתי, אפילו למעלה מאוניברסליים, או מתחת אוניברסליים, הם שייכים גם לבעלי החיים. הם היו קיימים מאז ומתמיד. עכשיו נאמר עוד דבר שגם עליו דיברנו כמה פעמים, הרמב״ם לא מתאר את המצב האוניברסלי, המצב שקיים באומות העולם, כמצב של פריצות. זאת אומרת, זה לא שהגויים כולם פרוצים בעריות, ואין ביניהם קשרים קבועים. גם אצל גויים יש מושג של חיי אישות, של חיי איש ואישה, והדברים מוכיחים, זאת אומרת, אי אפשר להגיד אחרת, הרי גויים חיים, כן, איש ואישה. אלא שהרמב״ם אומר שגם המצב הזה עדיין שייך, נגיד, נקרא לזה כך, לסדר הטבעי של הקיום. זאת אומרת, זה שלפני מתן תורה, כפי שהרמב״ם מתאר בפרק א', הלכה א', מלכות אישות, היה אדם פוגש אישה בשוק, מכניס אותה לביתו ובועלה.
עכשיו, הכניסת לביתו ובועלה, אין פירושו של דבר שאחר כך הם הלכו וזה חולה. והם חיו, חיים משותפים, כמו שאנחנו יודעים, ככה העולם מאז ומתמיד. אבל כבר אמרנו, גם המונוגמיה, גם החיים הקבועים בין איש לאישה, הם עדיין חלק מהסדר הטבעיים, לא בהכרח סדר מוסרי או תרבותי, בוודאי שלא סדר קדושתי. זה סדר טבעי של חיים. יש בעלי חיים שחיים ככה. מי שהיה בשבת, שמע את הסיפורים הנפלאים של ליאל על החסיד והחסידה. כן, אני לא נרחיב, כן, אבל זה, אבל זה באמת נכון. זאת אומרת, יש, גם בסדר הטבעי, יש חיים קבועים של זכר ונקבה, וזה קיים גם אצל בעלי חיים. לא זה התורה חידשה. חידושו הגדול של הרמב״ם זה, זו פצצה, תכף נדייק אותה. הרמב״ם אומר, מוסד הנישואים הוא לא חידוש. זה שאדם מכניס אישה לבית, וחיית חיי אישות קבועים, זה קיים בכל העולם. והראינו שזה לא, שהרמב״ם צודק. זאת אומרת, הראינו בפסוק בתורה, נכון? שדין בעולת בעל, דין מוות של בעולת בעל, איננו חידוש של מוישה רבנו אחרי מתן תורה, אלא גם אבי מלך ידע אותו. מה שאבי מלך יודע, זה לא חידוש של תורת ישראל. בסדר? זאת אומרת, זה מה שרוצה לזה, הרמב״ם צודק בזה. אתה חושב שהפסוקים מוכיחים כשתת הרמב״ם. אלא מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, החידוש של התורה זה ביצירת מוסד ש מקדים או מלווה או מגדיר באופן מופשט את מהות יחסי האישות, והוא לא תלוי בקיום הממשי. דהיינו, מוסד האירוסין. תכף נראה אם זה חודר גם לתוך הנישואים, אבל קודם כל מוסד האירוסין. מוסד האירוסין, בשפה הרגילה יותר קידושין. דהיינו, שלוש דרכים, האישה נקנית, כסף, שטר וביאה, מוסד הקידושין, כל מה שהוא אומר, הוא חידושה של תורה. מה החידוש? החידוש הוא שהתורה אמרה, שיש זיקה בין איש לאישה, שכל מה שיש בה זאת רק ההסכמה, ומעשה ההסכמה, מעשה הקניין, ועכשיו הם מקושרים אחד לשני, אין ביניהם שום דבר בפועל. הם לא חיים ביחד, הם מעולם לא, כי אם הוא יחסים אחד עם השני, יכול להיות שהם ראו אחד לשני רק פעם אחת, זה לא משנה. ברגע שיש התחייבות ואחריות הדדית של איש לאישה, שנעשית על ידי מעשה קידושין, הם נחשבים איש ואישה לכל דבר. כך לשון הרמב״ם, נדמה לי הלכה ב' של הלכות אישות. זה נמצא בעמוד 3, אנחנו קוראים בעמוד 3, עכשיו נחזור על לשונו של הרמב״ם, כי אלה דברים שצריכים להיות מונחים בראש, או עמוד 2 אני חושב, אם, או, נכון? עמוד 2, כן, הלכה. קודם מתן תורה, בסוף העמוד. היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לביתו ובעלה בינו לבין עצמו ותהיה לו לאישה. כיוון שניתנה תורה, נצטוו ישראל שהם ירצה האיש ליסה. אישה יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה. זה הציווי שחידשה תורה, זה היה לפני מתן תורה נישואים. הציווי זה האירוסין. וליקוחין אלה, תכף נגיע להגדרות האלה, מצוות עשה של תוריים. כלומר, הקידושים, האירוסין, מצוות עשה של תוריים. ואז הוא נותן פירוט. וכיוון שנקנית האישה הלכה ג' ונעשית מקודשת, אף על פי שלא נבלה ולא נכנסה לבית בעלה, וזה עיקר החידוש, לא קרה כלום בשטח. רק הסכם, רק התחייבות, רק אחריות, שום דבר חוץ מזה. הרי אשת איש. מה זאת הרי אשת איש? שאם יש שם ניאוף, הבעליה חייב סקילה, והיא חייבת סקילה. כן, זאת אומרת שהעונש הוא חמור ביותר, יותר חמור מהעונש של בעולה. דהיינו שעצם ההתחייבות, הקשר המופשט, לא הקיום יוצר את הקשר, אלא ההתחייבות. יוצרת את הקשר ויוצרת איסור. זאת אומרת, יכול להיות שאנשים הסכימו ביניהם, אני מניח שזה נכון גם תרבותית, הזכרתי את זה, יש לזה הוכחות, שהיה מוסד של התקשרות של אירוסין גם באומות העולם, אבל לא היה לו שום תוקף איסורי, הוא לא מייצר שום דבר ביניהם. זאת אומרת, היה מגיע אדם או בחור או אבא לאבא של איזה אישה, ואומר לה, נצא להתחתן עם אשתך, והוא נותן לו כסף, והוא עושים איזה הסכמה. אבל לא הייתה איזה שום משמעות. זה לא מייצר עולם של קדושה, עולם של איסור. החידוש של התורה שזה מייצר עולם כזה. משמעותו של החידוש הזה, שהתורה מכניסה את היחסים הממשיים בתוך מסגרת של יחסים משפטיים מופשטים. זאת אומרת, הם משפטיים, הם רק משפטיים. מופשטים במובן זה שיש שם תוכן של, של זיווג, של התקשרות, של אחריות, של חובה, שאין בו, לא חייב להיות בו שום קיום, שום ממשות, ואף על פי כן הם נחשבים איש ואישה לכל דבר. זה חידושה של התורה, כן. אני אתכנס לזה מיד, מיד אני אתכנס לזה. אני חושב, הרמב"ם פותר את זה, אני אתכנס לזה מיד. זה לא, זה כמובן, זה, ברור שקידושים מביאה עם דאורייתא, השאלה רק אם קידושים של כסף ושטר הם גם דאורייתא. נכון, נכון שנראה ששיטת הרמב"ם שרק קידושים מביאה עם דאורייתא, אתה צודק. ותכף אתכנס למה, איך הרמב"ם פותר את זה, במבנה שלו, כן. וגם, איך אני מתדר עם דעת הרמב"ם לגבי חובת נידה?
מיד, אני מגיע לזה, זה בדיוק זה, תכף נסביר, כאילו, תכף נסביר את המבנה של הרמב״ם, שני הדברים האלה אני בדיוק הולך, כאילו, אני ממש בדרך לשם. בסדר, עכשיו, מה עולה מזה? עכשיו בואו נעשה את החשבון, כאילו, ברגע שהרמב״ם מנסח את זה, אז עולה מזה שהאירוסין הם החידוש של התורה, מבנה המופשט של התורה, נישואים היו מאז ומתמיד, התורה לא חידשה הלכות נישואים. מה התורה חידשה בנישואים? אני חושב שעיקר שתת הרמב״ם היא שהתורה חידשה בנישואים ברכת נישואים, לא מעשה נישואים. כשהרמב״ם מתאר את הנישואים, ותכף נסביר איך זה משפיע על התופעה של הברכה. כשהרמב״ם מתאר את הנישואים, הוא מתאר אותם בפרק י', כשהוא מתאר נישואים בישראל, בדיוק אותו דבר כמו שהוא מתאר נישואים באומות העולם, בפרק א' הלכה א'. זה אותו דבר, אין הבדל. מכניסה לביתו ובועלה. לא אותו דבר בדיוק, כי בתורת ישראל מספיק ייחוד, לא צריך בעילה, לא צריך לממש, אבל ייחוד. אמרתי, המצב הפתוח ליחסי אישות מספיק כדי להגדיר אותם כיחסי אישות. זה לא צריך לקרות דווקא בפועל, זה לא תנאי. אבל בכל אופן ההגדרה היא אותה הגדרה. הדבר היחיד שמתחדש זו ברכה, ועל הברכה נדבר עוד מעט. כלומר, על החידוש של הברכה בנישואים. אבל האירוסין הם חידוש גמור. ההשלכות של זה, אתה נבדוק את ההשלכות של זה. אחד, שאירוסין, לדעת הרמב״ם, הם המצווה של התורה. זה המצווה שהתורה חידשה. נכון? מצוות התורה זה אירוסין. יש מצווה לקדש אישה. כן, למדנו, לא עריך בזה עכשיו, בזמנו הבאתי את זה כאן בדף. הכסף משנה מביא בשם רבי אברהם בן הרמב״ם, בעקבות שיש לו קושייה מהגמרא, שנראה שהגמרא אומרת בזה מקום שאירוסים אינה מצווה, והגמרא רוצה לפתור בזה איזה בעיה, אז שואל הרמב״ם ואומר שהרמב״ם לא התכוון להגיד שאירוסים זה מצווה, אלא התכוון להגיד שהאירוסים זה בדרך למצווה של הנישואים, אבל אני אמרתי לעניות דעתי, ויש לי גם על מי לסמוך, שכל דברי הרמב״ם סותרים את הכיוון הזה, ולדעת הרמב״ם, האירוסים הם המצווה שחידשה תורה. המשמעות של זה היא שברכת האירוסים לדעת הרמב״ם היא ברכת המצוות, והיא מתנהגת כמו כל ברכת מצוות. זה קשור כבר לסוגיית הברכות, דף זין עמוד ב', לדעת הרמב״ם, כשאדם מברך ברכת האירוסין, קודם כל החתן צריך לברך, כי זה ברכת המצוות, זה נפקמינה אחת. והשנייה, שצריך לברך אותם כמו כל ברכת מצוות עובר לעשייתם, ושעניינם זה ברכת מצוות. כלומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, פה אני שכחתי עוד פעם בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בחתונה הקודמת שכחתי אצל... אז צריך להגיד את זה עכשיו, שאני לא אשכח פעם הבאה. ברוך השם לכולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על העריות, ועשה לנו את הארוסות. זו ברכת המצוות. לדעת הרמב״ם, והבדילנו, נכון? תכף אני רוצה להתרס, אני רוצה לדבר על זה. הרמב״ם אומר, לא וציוונו על העריות, אלא והבדילנו מן העריות, ועשה לנו את הארוסות. זו ברכת המצוות. שואל הראש, שאלות קשות מאוד, איפה שמענו באיזשהו מקום שיש נוסח כזה של ברכת המצוות? כל ברכות המצוות הן ברכות קצרות שעוסקים בהן במצווה. למה אין? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצווה וציוונו לקדש אישה. או על קידושי אישה, איך שאתם רוצים, כן? לא משנה. אבל לקדש אישה, למה צריך? מה זה הברכה הזאת? איפה שמענו ברכה כזאת? כן? ועוד שואל הראש, איפה שמענו בעולם שיכול להיות שברכת המצוות תנוסח בניסוח שלילי ולא בניסוח חיובי. במקום לדבר על מה שאנחנו עושים, אנחנו מדברים על מה שאנחנו לא עושים. נכון? אז זה בלתי אפשרי. מכאן אומר הראש שברכת האירוסים היא לא ברכת המצוות, אלא היא ברכת השבח, או להגיד, היא משהו כמו קידוש. זה החבר'ה אצלנו בררו, כן, אלישי ויהיה. נכון, אתם הייתם? אתם עשיתם את זה, נכון? שזה בעצם ברכה שדומה לקידוש. איפה בדיוק נמצאת קידוש? זה ברכה של קדושת ישראל, מקדש השבת. לכן, בסוף הברכה אנחנו רואים מקדש עמו ישראל. זה סגנון אותה ברכה. זה ברכה על קדושת ישראל. זה עניינה. אפשר להגיד, ככה אומר הראש, כמו שיש הבדל בין חול לבין שבת, בנישואים ניכר ההבדל בין קדושת ישראל לקדושת אומות העולם. אז כמו שמבדילים בזמנים, מבדילים גם באדם. כן, זה ברכה של קידוש. ונראה שבגמרא, שהגמרא באמת משווה את זה לקידוש, אדם אלה קידושה, ולכן חותמים בזה. הגמרא אומרת במפורש, שלכן יש חתימה, כי זה דומה לקידוש. וזו שיטת הראש, ולכן לפי הראש, לא החתן צריך לברך, ואפשר לברך אחרי הברכה, ולא לפני הברכה. דברים נראים פשוטים. מה יענה הרמב״ם לראש? כן, האם הרמב״ם נוצח, כן? האם טענות הראש יותר מנצחות? לא, אני חושב שלא. אני חושב שמה שהרמב״ם יענה לראש, אז הסברנו, קודם כל, מהות הוויכוח. מהות הוויכוח, האם האירוסים הם מצווה? הראש לא מוכן לקבל את ההנחה שהאירוסים זה מצווה. הוא מוכיח מנוסח הברכה שהברכה היא לא ברכת המצוות. אבל קודם כל הראש חושב שאירוסים זה לא מצווה. למה אירוסים זה לא מצווה? הראש אומר, איפה שמעת שיש מצווה להרס אישה? כתוב בתורה שצריך להרס אישה? גם שאלה טובה, נכון? מה כתוב בתורה?
הרס אישה ולא לקחה, כי ייקח אישה ובעלה, יש תיאורים, תיאורים של, של המנגנון, של התהליך. אבל אין מצווה איש כי ירצה לשאת אישה והרס אותה או משהו כזה. לא, אין לשון כזאת בשום מקום בתורה. אז הראש אומר, אין מצווה כזאת. שתיים, אומר הראש, למה שתהיה מצווה כזאת? איזה מצווה הזאת? זאת אומרת, אירוסין זה מהלך בדרך לנישואים. וגם נישואים זה לא מצווה, נישואים זה חיים. אנשים רוצים להתחתן, שיתחתנו. מה צריך להגיד לאדם שיאכל תפוחי אדמה? הוא צריך, רוצה לחיות, נכון? הוא רוצה לחיות, שיחיה, אדם רוצה להתחתן, שיתחתן. אין מצווה כזאת, למה זה מצווה? למה זה שייך לעולם המצוות? זה שייך לחיים. לא לעולם של מצוות, לא צריך להגיד לאדם לחיות. כן, היצר, כאילו, הרצון להתחתן, לשאת אישה, להיות, לחיות חיי אישות וכולי, הוא לא פחות חזק מהרצון לאכול תפוחי אדמה. דוגמה, אני לא דווקא תפוחי אדמה, אל תתעקשו. בסדר, אבל מבינים, זה אותו דבר, מה ההבדל? למה לחשוב שזה מצווה? אומר הראש, מהי המצווה? מה התורה ציוותה? התורה ציוותה להביא ילדים לעולם. כלומר, לא להסתפק רק בסיפוק האישי, בענה וכו', להביא ילדים לעולם, פרורבו, להשתף בבניין העולם. זאת מצווה, אבל הראש אומר, מצווה הזאת היא לא שייכת דווקא לנישואים. נכון שבדרך כלל, זה גם דרך טובה ונכונה, שילדים יבואו לעולם על ידי נישואים, אבל גם אפשר לקיים אותה בלי נישואים. ומצד שני, אפשר להינשא בלי לעסוק בפרורבו, נכון? יש הרבה חתונות שאנשים כבר קיימו מצוות פרורבו לפני כן. לא חייב להיות שחתונה קשורה דווקא לפרורבו. כלומר, דו-סטרית, אין קשר הכרחי בין נישואים לבין פרורבו. לכן הראש אומר, המצווה של האדם זה להשתף בבניין העולם, להביא ילדים לעולם, זה פרורבו. נישואים זה חיים. אז מה זה הלכות נישואים לפי הראש? מונח משפטי, הסדרים ולא מצוות. בסדר, זה לא מצוות. זאת אומרת, אפשר להגיד אחרת, זה לא שייך לעולם החובות או הערכים שהתורה מכוננת, אלא לעולם שבה התורה יוצרת הסדרים, כן, בין אנשים. נגיד, זה חושן משפט, בסדר? ולא יוירדיה. בסדר? במונחים של שולחן ערוך. זה שייך לעולם הזה. ככה הראש מבין. אבל הרמב״ם חושב שהאירוסים שייכים לעולם של החובות, לעולם של הערכים, לעולם של המצוות. ועכשיו נגיד לכם דבר נפלא, אני חושב שהוא נפלא, אני מקווה שגם אתם תרגישו ככה בפירוש הברכה. מה הרמב״ם מבין, ודרך זה התברר גם השיר הרב יובל, שהרמב״ם יש לפניו נוסח והבדיל לנו, אולי אם הוא חידש אותו, בכל אופן זה מתאים לכל העניין, אבל העיקר הוא עצם ההתייחסות לברכה ועצם ההתייחסות לשיטה. אז אמרנו, לפי הרמב״ם אירוסים הם מצווה, ולכן ברכת האירוסים זה ברכת המצוות, ולכן מקדימים אותה, וכו' וכו'. מה קורה? אבל בדיוק מה שכתוב שם בברכה הזאת, הרי זה בדיוק מה שהרמב״ם אומר. נכון? הרי מהי מצוות האירוסין? מצוות האירוסין זה לייצר מצב של איסור. זה מה שהרמב״ם מבין בדיוק, נכון? זו טבעה של המצווה. לא כמו שהבין הכסף משנה, ולא כמו שהבין רבינו אברהם בן הרמב״ם, שאמרו זה רק בדרך, לא. הרמב״ם מבין, הרי זה כל חידושה של התורה, ואסר לנו את הארוסות. נכון, זה מקרה נדיר, אמת. הרמב״ם יגיד, אתם צודקים, אבל זו בדיוק המצווה. מוסד האירוסין זה מוסד שמייצר קשר, שמהותו היא האיסור ולא היתר. כן, אני, שנייה, אני צריך להבין את זה. ולכן, הברכה מתארת בדיוק את המצב שאנחנו נכנסים. אז את כאילו, מה זה לקדש אישה? כן, הרמב"ם אומר, לקדש אישה פירושו של דבר ליצור מצב שמגדיר, שמגדיר סיטואציה הלכתית, משפטית, שבה אנשים נמצאים בקשר, והקשר הזה מייצר איסור, ולא היתר, והיתר יבוא רק בהמשך. עכשיו שואלים, ולמה אחרי כך עוסקים והתיר לנו את עושות על ידי חופה וקידושין? כי זה בדיוק תיאורו של מוסד האירוסין, של מצב הביניים הזה, כן? של המצב האירוסין הוא מצב שבין שני הגבולות, כן? לפני ואחרי. וזו באמת תופעה נדירה, זאת אומרת, נגיד העשה של קידושין, זה לא לתת כסף לאישה, אלא זה ליצור את המצב של האירוסין, וזו בדיוק הברכה. הברכה עוסקת בדיוק כזה, ולכן הנוסח והבדילנו, כן, הוא מתאר היטב את מה שנוצר שם, כן? הבדילנו מן העריות, כלומר שאסר לנו להתחתן או להרס את העריות שלנו שאנחנו לא יכולים, ואסר לנו את הארוסות שאיתם אנחנו עושים עכשיו, ויתיר לנו אותם בהמשך, וזה מגדיר בדיוק את מצב היחסים עכשיו בינם לבינם. עכשיו לגבי השאלות ששאלתם אתם, כן, נתייחס אליהם. אז הרמב"ם שאלות קשות, הרי אפשר לקדש אישה בביאה, וזה לא מסתדר לגמרי עם זה שצריך להיות מצב נכון, אז אפשר לראות את זה תשובה צדדית, שהיא תשובה של מסכת קידושין, שביאת קידושין היא תתפרש כמעשה קניין, ולא כמעשה אישות, כאילו, כן? היא כאילו כמו, כמו לתת כסף, כאילו, מעשה של בעלות, כן? אבל אני לא אוהב את התשובה הזאת. מה לעשות? אז אני צריך לתשובה אחרת. אני חושב שהרמב״ם מתמודד עם זה אחרת. הרמב״ם מבין שבעיצוב כאילו התודעה של האירוסין יכול להיות שהתורה הרי בסוף אישרה כאן הרבה מבנים קיימים, אבל שיש השלמות חזליות שהם בסופו של דבר מכוננים את המבנה השלם. שהרמב״ם מביא בסוף פרק ג' הובא גם כאן, שהוא אומר,
אף על פי שעיקר הדברים כן הוא, נכון? הלכה בעמוד 3 להלכה כ"א, רואים? אף על פי שעיקר הדברים כן, נגור לישראל לקדש בכסף או בשווה כסף, וכן היא רצה לקדש בשטר מקדש, אבל אין מקדשים בביאה לכתחילה. ואם קידש בביאה מקים אותו מכת מרדות, לא יוצאים בדבר זה, אף על פי שקידושיו קידושים גמורים. זה רק המצב מוזר. הדבר שהוא מדאורייתא הופך להיות אסור ומקים אותו מכת מרדות, וישראל לא נוהגים כך וכולי. הרמב"ם כאילו מתפתל בהגדרה, נכון? והוא ממשיך ואומר, וכן המקדש בלא שידוך, או המקדש פשוק. למה? כי זה חוזר שוב, כאילו אתה משתמש במוסד, אבל אתה מתנהג כאילו, כמו באומות העולם, כאילו אין פה שום דבר. זאת אומרת שקידושים צריכים להיות מהלך שיש בו תהליך, שיש בו מחשבה, שיש בו זה, שהוא לא יכול להיות איזה רגע של החלטה, כאילו כמו שמתואר. ואחר כך כל המקדש, כל ההלכה שנזאת אחר כך, כן, שצריך לברך, כי זה קשור בדיוק לאותו דבר. כי השלילה של הרמב״ם, קידושים בלא שידוך, כדי שלא יהיה דבר זה הרגל לזנות. והשלילה של הרמב״ם, קידושים בביאה, למרות שלדעתו, בצדק אתה אומר, קידושים בביאה עם מדאורייתא וכסף ושטר, זה מדברי סופרים, ולא מדאורייתא, נובעת בדיוק מהדבר הזה. וגם מה שהוא אומר בתחילת פרק י', איפה זה תחילת פרק י', עמוד 4 זה היה, נכון? מה שאומר בתחילת פרק י' שקראנו קודם קשור בזה, הארוסה אסורה לבעל דברי סופרים כל זמן שהיא בית אביה, והבעל ארוסתו בבית חמיב מקים אותו מכת מרדות. זאת אומרת, בסוף התפיסה השלמה, שהיא נכון, היא גם דאורייתא והיא גם דרבנן, היא זאת שמייצרת את זה. עכשיו צריך להבין את המורכבות, כלומר, למה מדאורייתא זה לא כך? אפשר לחשוב, אני דיברתי על זה בשיעור כללי, אבל אני לא רוצה להרחיב עכשיו. כאילו, למה מדאורייתא, פחות למה מישור דאורייתא ביאה מותרת, וחז"ל תוקפים את זה לגמרי, כאילו, הופכים את התמונה, את הדרבנן הופכים לעיקר, ואת הדאורייתא הופכים לטפל, ואפילו אוסרים עליו, וכל התפיסה. עכשיו, ממילא מובן, אריאל, למה חופת נידה היא שום דבר? כי באמת לדעת הרמב״ם, האירוסים הם המוסד שבו נוצר הקשר בלי זיקה, אבל הנישואים חוזרים למצב הטבעי, לסדר הטבעי. עניין הנישואים זה לקיים את יחסי האישות, כלומר את החיים. ואין להם שום משמעות לנישואים בלי זה לדעת הרמב״ם. זאת אומרת, התורה עוסקת כאן ביצירת סדר גבוה של יחסים בין אישיים, אפשר לקרוא לו סדר רוחני, סדר מוסרי, סדר קדושתי, ש... קודם לסדר הטבעי או שמונח בצידו, בסדר, אצלנו שאנחנו עושים את זה, זה לא קודם בזמן, אבל זה כאילו קודם לוגית, קודם הגיונית לסדר ומונח בצידו, שנוצר על ידי התחייבות משפטית, שאין בו יחסים ממשיים. אבל הנישואים עצמם הרי הם יחסי האישות, לשם אנחנו חוזרים, כן? חוזרים ליחסי האישות. ואם יש נישואים בלי פתיחות, בלי אפשרות ליחסי אישות, דהיינו חופת נידה, אז לא קרה כלום, אז נשארת באותו מצב. זה בדיוק ההגדרה של הרמב״ם, בסדר? מבין? כן. מה הראש היה אומר, נגיד, על נישואים? האם הוא היה אומר אותו דבר על נישואים, כמו שהוא אמר על אירוסין? הראש, אני כבר אמרתי, אני חושב שהראש בכלל, אומר, כאילו, מוציא את מוסד הנישואים, קודם כל הוא מוציא אותו בכלל מתחום המצווה, הוא לא שייך בכלל לעולם המצווה. אמרתי, הוא שייך לעולם של הסדרים. אבל אמרתי ששיטת הר"ן לפחות, זה מפורש לפנינו, אבל שיטת הר"ן היא הקרובה אלינו ביותר, היא שבאמת מוסד הנישואים קשור ליצירת בית, ואז אין שם, חופת נידה בכלל לא מעניינת, היא לא רלוונטית בכלל. זאת אומרת, מוסד הנישואים לא קשור דווקא ליחסי אישות. הרמב"ם אומר בעוצמה, מכיוונים שונים, שעיקר חידושה של התורה, שחכמים ביחד, כן, והעיצוב שלהם את התהליך, קשור לעולם של יחסי המין, כן, שיחסים בין איש לאישה, וזה החידוש הגדול של התורה, שיש סדר גבוה יותר מהסדר הטבעי, שהוא קודם לו בזמן, שהוא קודם לו בעיקרון, והוא מארגן מחדש את כל המערכת ההלכתית, חלק ברמה דאורייתא וחלק ברמה דרבנן, כאילו זה נמצא גם במישור הזה וגם במישור הזה, אבל מזה נובע הכל, מזה נובע גם שברכת המצוות, שאירוסים זו מצווה, שברכת האירוסין היא ברכת המצוות, שהנוסח שלה נוסח שלילי ולא נוסח חיובי, שהנישואים הם חזרה לסדר הטבעי, כלומר לאפשרות לחיות חיי אישות ביחד, שאם אי אפשר לעשות זה לא קרה שום דבר, נשארנו באירוסין, יחסים מופשטים עלינו כבר קודם, כן, דעת הרמב״ם הרי זה עוסק בדיוק בזה, ולכן דעת הרמב״ם צריך להיות הראוי לביאה, כלומר כל הקומפלקס יוצר, כאילו, יוצר שיטה שלמה, בסדר? זה ככה אני מבין שאת הרמב״ם, כן צור. יכול להיות ששיטת שהראש גם אולי מקשה על נכון. זה מאוד מוזר. נכון. אין דבר כזה, כמה שאני מכיר. כן, אני חושב שהשאלה שלך היא נכונה, כאילו, כן, היא נכונה. אם כי, כפי שכבר אמרנו, הרמב״ם מבין שזה בדיוק החידוש. כאילו, היא גופה מה שהתורה רצתה לייצר. זאת אומרת, מה שאתה מתאר כפרדוקסלי, זאת אומרת, במקום שבו
שבו יש פוטנציאל לקשר ממשי והוא לא ממומש, כלומר שיש חוויה פרדוקסלית, כן? של קשר שאיננו קשר ויכולי, במקום הזה, בתווך הזה נוצרת קדושה. בתווך הזה נוצר ייחוד, כאילו, בתווך הזה נוצרת אחריות שהיא לא תלויה בדבר, שהיא לא תלויה בקיום. זה בדיוק, בדיוק מה שהרמב"ם מבין, כן, אני חושב. כלומר, הפרדוקסליות היא הערך, ולכן גם הברכה פרדוקסלית, היא משקפת בדיוק את המצב. בסדר? זה, אני חושב, זה מה שהרמב"ם חושב, כן. זה הרמב"ם, מה המשמעות של הקשר? אם יוצר אחריות, באיזה מובן זה יוצר אחריות? כאילו, הוא עוד לא חייב לעלות למזונות, או הוא עוד לא חייב... במובן זה שיש, שנוצרים אותם חיובים שהם קיים בימי האירוסין, ושיש לו אחריות לממש אותם, ושהיא אסורה לבעלה, והיא במצב של אשת איש, וכו', ויש גם עליו איסורים, זאת אומרת, הוא לא יכול לשאת את אחותה, וכו', וכו'. כלומר, יש, זאת אומרת, יש שם הגדרה ממשית. עכשיו, מעצם זה שקיים מבנה כזה, שמבנה כזה יש לו משמעות, עכשיו, מה שאני אומר, הרי זה לא רק שאלה של קדימות, הקדימות בזמן היא שאלה של מנהג. זה גם שאלה, זה אומר שכל הזמן במהלך הניסויים, צריך להבין ששתי השכבות האלה קיימות. כן? עכשיו נסביר, אני רוצה להוסיף על הדברים האלה עוד מימד, עוד קומה, אנחנו שנתקדם קצת בתוך הסוגות. הזכרתי קודם, אתה רוצה אותם, בבקשה. כן. יש שאלות בחירות. כן. כן, זה, אני, לגבי הנוסח לא אכנס, כאילו יש מה לבאר, אבל לא רוצה להיכנס. לגבי השאלה הראשונה, אני שונה את דבריי, את שיטתי, כאילו, כן, מה שאני רוצה לומר, שאני לא נכנס לזה עד הסוף, משום שלא בערתי בכלל, כאילו, מה המשמעות ההבדל בין המישור דאורייתא למישור דרבנן כאן, שהוא הבדל כותבי. כאילו בעצם הלכות דרבנן מייצרות משהו שונה או אחר. כן, מהנראה, כאילו, נראה ממבט ראשון. אבל הרמב"ם מבין שזה לא נוגע במהות העניין. זאת אומרת, זה נכון שמדין תורה, התורה לא אסרה עליהם את הביאה, אבל זה יהיה מסיבה צדדית. הרמב"ם מבין שכוונת התורה ורוחה היא שהרוס והרוסה לא יחיו חיים משותפים, ורק הנישואים יצרים את החיים המשותפים. הוא מבין את זה מכלל דברי התורה. זה שהתורה, זה שזה רק איסור דרבנן, זה לא אומר שכוונת תורה הייתה שיחיו חיים משותפים וחיים אסרו עליהם. אלא זה אומר שמובן מאליו שהם לא חיים חיים משותפים. אבל התורה לא אסרה את זה באיסור, כי בכל זאת כבר יש ביניהם קשר. או שהתורה התכוונה שאם הוא יבוא עליה, כמו שרמב"ם אומר, בסדר, אז הם יהיו נשואים ממילא, כי הוא יבוא עליה. כן, אז זה עצמו יהפוך להיות מעשה הנישואים. כי על ידי ביאה, כמו שרמב"ם אומר בפרק י', על ידי ביאה היא מתקדשת לו. זאת אומרת, זה, אבל ברור שהיא בביתה והוא בביתו. זאת אומרת, מבנה הניסויים של התורה מייצג את האמירה הזאת בכל מקרה של התורה ונות, שעדיין כל אחד בביתו, הם בכלל לא חיים ביחד. אין שום סיבה שהם יהיו ביחד, כן? זאת אומרת, אפשר להגיד, זה כמעט מובן מאליו, זה טריוויאלי. נכון שזה לא אסור, כי הם בדרך, או כי זה יהפוך לניסויים. הנה, זה המובן שזה. טוב, אני ממשיך, בוא נמשיך. אני אחרי זה, תחכה עוד 10 דקות ואחרי זה. נשאל גם אחרי 10 דקות. נמשיך. אני רוצה לדבר קצת על הברכה, כאילו להבין את הקשר של הברכה אל תוך הסיפור הזה. בואו נראה שכיסינו את הדברים הקודמים, לא את כולם, אבל הגדרת נישואים עברנו. מה שיחזור יחזור. מה בין קידושים לנישואים? אז דיברנו עכשיו, שתת הרמב״ם ושתת הראש וברכות האירוסים וכו'. מה שלא הזכרתי, כדאי להזכיר כאילו לעמיתתה של תורה, הגמרא אומרת שיש מחלוקת חכמים דף זין עמוד ב', יש מחלוקת חכמים ורבי יהודה לגבי ברכת חתנים בזמן אירוסין. צריך לומר כך, שרבי יהודה, לפי פשט הדברים, לפני שהבאי מפרש אותו, שאומר שיש ברכת חתנים בזמן אירוסין, מה הוא סבר? הרי בזמן אירוסין לא קורה כלום. כנראה שרבי יהודה סבר שברכת חתנים זה בדרך, זה לקראת. כלומר, כשאדם נמצא במצב של תקווה לקראת משהו שהתממש, הוא כבר יכול לברך ולשמוח על מה שעתיד להתממש, אבל הוא רואה את זה כתהליך אורגני, כתהליך שבו הדברים קשורים זה בזה. רבי יהודה לא הדגיש את מומנט האיסור, ההימנעות, הפרדוקסליות שבקשר האירוסין, אלא דווקא את היותו בדרך למימוש. ולכן הוא אומר, מברכים ברכת חתנים בבית אירוסין, אבל לא כך היא הלכה. הרמב"ם פוסק הרי כהלכה, הלכה היא חכמים שלא מברכים ברכת חתנים בבית אירוסין, אלא ברכת אירוסין בבית אירוסין. וזה ברכת אירוסין, עיקר עניינה השלילה, הנגטיב. ברכת חתנים, עיקר עניינה החיוב. וזה בדיוק ההבדל בין אירוסין לנישואים, ככה שיטת ההלכה. הבעיה היא שמעין לקבל מסיבות שונות
אולי סיבות למדניות, אולי סיבות מנהגיות, את שיטה, את שרבי יהודה יגיד דבר כזה שמברכים ברכת חתנים בבית חתנים, זיהה את שיטת רבי יהודה עם המנהג בארץ יהודה שהיו מייחדים את הכלה ואת החתן. ולדעת רש"י נראה שעצם הייחוד מחייב הקדמה של ברכת חתנים, ולדעת התוספות החשש שהייחוד יבוא לידי ביאה, ואולי אפשר לפרש שכך היה המנהג, שהיו מקיים יחסי אישות ביהודה, שכך הייתה הדרך. ובאמת לפי זה, אם אנחנו מבינים שכך היא שיטת יהודה, אז ברור למה יש ברכת חתנים קודם, כי כבר מתחיל משהו, יש ביניהם כבר קשר ממשי, זה לא רק קשר המופשט. ואם כך המנהג ביהודה באמת היה מנהג אחר לגמרי, והוא לא משקף את מה שהרמב״ם אומר, אלא יכול אולי לשקף סדרים אחרים שדבר עליהם, הראש או אפשרויות אחרות. אבל כאמור, הרמב״ם בונה את שיטתו על יסוד שיטת חכמים, שהיא שיטת ההלכה, שהיא לא השיטה הנהוגה ביהודה, ושלהפך, יש התקפה קשה של חז"ל על האפשרות שאיש ואישה יחיו חיי אישות, או יתייחדו, או כל אחד מהדברים האלה, כאשר הם לא נשואים, כאשר הקשר ביניהם הוא רק קשר האירוסין, ומכאן המבנה של שיטתו. ברכת חתנים. נגיד עליה מספר דברים, ברכת, כן, על ברכת חתנים, על ההלכות שלה, וננסה לקשור אותה למה שדיברנו עד עכשיו. יסוד ברכת חתנים, נתחיל מזה. באופן כללי, בגמרא אצלנו ובירושלמי, בגמרא אצלנו אין שום לימוד ישיר, שאומר מאיפה אנחנו יודעים שיש ברכת חתנים, אבל יש שני לימודים למקור של ברכת חתנים בעשרה. כך למדנו, ברכת חתנים בעשרה, מקור אחד זה מבועז, שמזמין 10 אנשים מזקני העיר, והם עושים שם את היבום והחליצה והחתונה, וגם מברכים בסוף, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו את בית ישראל. זה לא בדיוק ברכת חתנים, אבל לימוד הוא מכלל, העיקרון של ברכה. זה לימוד של מאיפה יש 10, אבל אפשר ללמוד משם, כמו שניכר במקורות האחרים, גם את עצם דין ברכת חתנים. לימוד שני מביא רבי אבאו אצלנו בגמרא בזין עמוד בית, במקהלות ברכו אלוקים השם ממקור ישראל. הלימוד הזה, כפי שהראו אלי ונתנאל בחבורה שהם עשו, הוא לימוד שמקורו במשנה ברכות פרק זין שעוסקת בדיני זימון. רבי יוסי הגלילי משתמש במקור הזה כדי ללמד על כך שזימון בעשרה, שרק בעשרה אפשר לזמן בשם אלוקים, בשם אלוקינו. ואם כך, צריך לומר שרבי אבאו מייבא את הלימוד של רבי יוסי הגליל לגבי זימון אל הסוגיה שלנו, והוא אומר, כשם שברכת המזון אפשר להזכיר שם אלוקים בעשרה, אז גם כאן מברכים חתן וכלה ושם אלוקים בעשרה. מהי משמה? משמה קודם כל שזה לא לימוד פרטי, זה לימוד כללי, וב' שהברכה דומה בסגנונה ובעניינה לברכת הזימון. כשם שברכת הזימון היא ברכת הודיה ושבח, אף ברכת החתנים היא ברכת הודיה ושבח. כך היא שיטת רבי אבאו. שברכת הודיה ושבח, ושיטה זו שהיא ברכת הודיה ושבח מתיישבת היטב עם אותם המגמות שראינו קודם בדברי הראש ובדברי התוספות. שמה אמרו הראש והתוספות? שעיקר העניין גם בברכת חתנים הוא קישורה לשמחה. כן, שכדי לברך ברכת חתנים צריך שתהיה שמחה, חוץ מאשר החופה עצמה צריך שתהיה שמחה. פנים חדשות זה דין בשמחה, כדי שלהיות שמח מחדש צריך פנים חדשות, שבת חדשה, דבר תורה חדש, וכולי וכולי. מישהו שישמח אותי, מישהו שמשמח אותי באופן סובייקטיבי. יש חידוש של שמחה, יש חידוש של ברכת חתנים. חידוש של שמחה זה חידוש של רגשי ההודיה להשם, כך הוא צריך להיות. וחידוש של רגשי ההודיה להשם מברך, מחייב ברכה. כך הבין רבי אבאו, ואני מציע ששיטת התוספות נמשכת אחרי גישה זו. וצריך לומר עוד דבר, זה נאמר הבוקר בחבורה של הראל, צריך לומר עוד דבר, אני חושב שהוא מאוד נכון בקריאת הבבלי, ומבחינת התוספות והראש קולעים היטב לרוח הבבלי. הבבלי מביא שני מאמרים של רבונה, דף זין עמוד א'. מאמר אחד של רבונה זה שבשם רב, אמר רבי חלבו, אמר רבונה, אמר רב, שגם בתולה וגם אלמנה צריכה ברכה. מאמר שני, אמר רבונה, אלמנה אינה טעונה ברכה. כלומר, כשאלמנה מתחתנת, לא צריך לברך ברכת חתנים. והבבלי מתקשה בסתירה בין שני המאמרים, ויישובו הוא שאם אלמון נשא אלמנה, אז אין ברכת חתנים, לא צריך לברך ברכת חתנים. ואם בחור נשא אלמנה, אז יש ברכת חתנים. כלומר, נקודת המוצא שלו היא שבאמת ברכת חתנים תלויה בזה שיש כאן מישהו שזו חתונה ראשונה שלו, שיש לו שמחה מיוחדת, משמעותית וכו', ואם זה לא מתקיים, אז אין ברכה.
הסוגיה מתקשה ממה שלמדנו, הזכרנו עכשיו מבועז, שהרי בועז לומדים משם את ההלכה של ברכת חתנים בעשרה, או את עצם ההלכה של ברכת חתנים. בועז היה אלמון, ורות הייתה אלמנה, כן, כפי שמפורש במגילת רות, זאת אומרת, רות זה מפורש ובועז לומדים. בכל אופן, שניהם היו אלמנים, ורואים שיש שם ברכה, אז למה אתה אומר שאין ברכה? אז הבבלי עושה את ההבחנה הזאת, אומר כאילו שבאמת נכון שצריך צריך לומר שכל אלמנה יש לה איזושהי ברכה, אבל אלמנה יש לה, כל אישה, סליחה, יש לה איזושהי ברכה, אבל אלמנה יש לה ברכה יום אחד, ובתולה בחורה יש לה ברכה שבעה ימים. למה לחלק חילוק כמותי בין זה לבין זה? צריך להבין. ועוד מתקשה הבבלי, הרי למדנו שיש תקנת שקדו לאלמנה, שאלמנה מתחתנת ביום חמישי כדי לסמוך איתה שלושה ימים. אומר הבבלי, נכון, אלמנה באמת צמחים איתה שלושה ימים, כי שמחה זה בשבילה, שמחה זה בשביל האלמנה, וגם שמחת בתולה זה בשבילה, אבל שאלת הברכה מנותקת מזה, וכאשר מדובר בנישואי אלמון ואלמנה, באמת הברכה תהיה רק יום אחד, ולא שבעה ימים, ולבחורה שבעה ימים. אבל הירושלמי, הובא כאן בדף, אני מזכיר אותו בעל פה, אבל הירושלמי חולק על זה, בירושלמי לא מצאנו בשום מקום איזושהי אפשרות שלא תהיה ברכה לאלמנה, לא בהווה אמינא ולא במסקנה. ונראה מפשט דברי הירושלמי שבאמת גם אלמנה יש לה ברכה שבעה ימים ולא יום אחד. וצריך להבין את פשר המחלוקת הזאת, ואני מציע להסביר כך, שגישת הבבלי, גם בעקבות דברים שהראל אמר, שאני מוסיף עליהם, שאני מציע להסביר את הגמרות כך. הבבלי, הגישה הדומיננטית בבבלי, נגיד את זה ככה, היא שהברכה כרבי אבאו היא ברכת השבח. וברכת השבח היא ברכה שנובעת מחידוש שמחה, מריבוי שמחה. ועל כן היא תלויה בנסיבות הממשיות. יש פנים חדשות שמסמכות, אין פנים חדשות, יש שבת, אין שבת. היא תלויה בתנאים אובייקטיביים, כאילו של חידוש שמחה, וגם סובייקטיביים של חידוש שמחה. ולכן סביר להניח שיש הבדל בין בתולה לבין אלמנה לעניין זה. כשם שיש הבדל בין בתולה לאלמנה לעניין שמחת ימי המשתה, שאלמנה זה שלושה ימים ובתולה זה שבע, ועוד יותר אומר הירושלמי, משה רבנו תיקן להם לישראל שבעת ימי משתה רק לבחורה, אבל לא תיקן לאלמנה, ורק חיים מאוחרים תיקנו שלושה ימי משתה לאלמנה, ולבינו שיש בחיים הבחנה בין נישואי אלמנה לנישואי בחורה, ואין השמחה אותו דבר, היא שונה, הדר לא שהיא אחרת, כן? ברור שהיא גם באמצע החיים, משמעותה שונה וכו', אבל הדין הוא דין בשמחה, ממילא יש גם הבדל ברכה, בברכה, אצל אלמנה יש ברכה יום אחד ותו לא, ואצל בחורה יש ברכה שבעה ימים, כל שבעת ימי המשתה ראויים לברך, יש בהם חידוש ברכה שוב בתנאים של פנים חדשות. כך היא דרך העיקרית של הבבלי, וכך הבינו התוספות והראש, שעניין הברכה קשור בשמחה. מכאן גם נתקשה הרשב"א בזה שבקריאת הגמרא אומר, איך יכול להיות שאנחנו אומרים שיש ברכה שבעה ימים, לפי היבט השני, ברכה שבעה ימים ושמחה שלושה, זאת אומרת, האדם ביום הרביעי החמישי הוא הולך לעבודה ונמשיך לברך, איך יכול הדבר כזה? לא הגיוני, כן? יש פה משהו לא תואם בעולם. זאת אומרת, הברכה צריכה לנבוע משמחה. אם הפסקנו לשמוח ואני הולך לעבודה וחוזר בערב עייף, מה יש לברך? כן? זה לא... שוב, ההיגיון הפנימי של השאלה הזאת היא שברכה ושמחה קשורות אחת בשנייה, והברכה נובעת משמחה, ועיקרה שבח והודעה לקדוש ברוך הוא, זה ששימח אותנו. זה ההיגיון של הברכות, אלה הם הברכות. אבל, גישה זאת, אני חושב, נמשכת אחרי, כמו שאמרנו, רבי אבאו, שלומד מהפסוק, כמקלות ברכו אלוקים השם ימכור ישראל, שמיובא מלכות זימון, כן? וזה היסוד שלהם. ובאמת מי שיסתכל בגמרא, במשנה, במסכת מגילה, שם יש את הרשימה הארוכה של דברים שעושים אותם בעשרה, יראה שברכת חתנים מוצמדת לזימון בעשרה, אחד ליד השני. בסוף המשנה, כן? כמו שנדון בשיעור שעבר של רב שרלו, בשיעור הכללי. לא הוזכר זה, אבל הוזכר העצם, העניין הוזכר. אבל יש שיטה אחרת. שיטה אחרת מובאת בבבלי, אבל היא עיקר שיטת הירושלמי, וננסה להבין אותה על בוריה עכשיו, ואיך היא קשורה גם להשקפת הרמב״ם ולחידושים ההלכתיים שלו, וכאילו לתפיסה האחרת שיש כאן. לפי השיטה האחרת, הברכה נלמדת מבועז. שאלו הראשונים, שאלו הגאונים, שואלים הראשונים, איך אפשר ללמוד מבועז ברכה? בועז אסף את האנשים בשביל ברכה? בועז לא אסף אותם בשביל ברכה, בשביל מה הוא אסף אותם? למה בועז אסף עשרה אנשים? אסף אותם בשביל איבום, בשביל חליצה, בשביל החתונה. בסוף הם גם ברכו, אבל להגיד שאסף אותם בשביל ברכה, אז אפשר להתחכם ולהתפלפל, כן? אבל פשט הדברים הוא לא שהם נאספו בשביל ברכה, אבל לא, זה העיקר. העיקר הוא כשאני הולך לבועז ומנסה ללמוד הלכות ברכת חתנים מבועז, אז הברכה שמה זה ברכה שהם ברכו את בועז ואת אשתו. הם לא ברכו את הקדוש ברוך הוא, אלא אמרו, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנו את בית ישראל.
והמסכת קלה, כפי שראיתם בוודאי, נמצא גם בדף, מביאה עוד שני מקורות לברכת חתנים. גם הם לא מקורות ישירים, אבל מקורות שמלמדים על רוח הברכה ועניינה. מקור אחד זה לבן ובתואל המברכים את רבקה, ויאמרו אחותינו, את היי לאלפי רבבה, וירש זרח את שער שונאיו. ומקור אחר, עוד יותר קדמון, עוד יותר ראשוני, ויברא אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים ברא אותו זכר ונקבה ברא אותם, ואומר להם אלוקים, פרו ורבו, ויברך אותם אלוקים, כן, ואומר להם, פרו ורבו מילאת הארץ וכבשוה, ורדו בדגת הים ועוף השמיים. כבר במעשה הבריאה הראשון של האיש והאישה הייתה ברכה. איך אפשר ללמוד מזה שיש מצוות ברכת חתנים? אז זה דרך הרגילה של המפרשים, ראשים להגיד אסמכתא, אבל כבר אמרנו הרבה פעמים, אסמכתא זה לא תירוץ. כן, אסמכתא זה כאילו להגיד עוד לא הבנתי את הקשר, אבל אחר כך צריך להבין את הקשר אחרי שיש, שאומרים אסמכתא, כן? צריך להבין מה כתוב כאן. אין הכוונה להיסמך כאן על מקור הלכתי, כאילו כתוב שהריבונו של עולם אמר שכל פעם שיש חתונה צריך לברך, להסביר מה עניינה ומהותה של הברכה. הברכה הזאת הולכת לשני מקורות, כאילו, ואני רוצה להציע, אפשר להבחין ביניהם, אפשר לצרף אותם. נסביר. מקור אחד זה שאנחנו רואים מן המקורות שהציבור שותף בחופה על ידי ברכה. איך הציבור שנמצא מסביב הופך להיות חלק מהנישואים על ידי זה שהוא מברך את המתחתנים. זה רואים בבועז, כן, שהם מתחתנים, ורואים את זה בלבן ובתואל שהם לצורך העניין הציבור, שם אין עשרה. אבל היסוד הוא שהחופה איננה רק אירוע שמתנהל במרחב שבין האיש לבין האישה, אלא במרחב הקהילה והחברה שבתוכו הוא מתרחש, והחברה שותפה בכך שהיא מברכת, היא נוכחת בברכה. מבחינה זאת צריך לומר שזה לא שבועז אסף אותם בשביל לקבל ברכה, בועז אסף אותם בשביל להתחתן, אבל 10 אנשים משתתפים בחתונה, נוכחותם בחתונה היא על ידי זה שהם מברכים את החתן ואת הכלה. נלך עוד יותר אחורה. הלימוד האחרון במסכת קלה שהולך אל ברכת אלוקים את אדם הראשון ואומר כבר ביצירה הראשונה של איש ואישה הייתה שם ברכה, כבר אז הייתה ברכה. מה בעצם הוא אומר? הוא אומר שהברכה בעניין הזיווג, בעניין האישות, תבואה כבר בבריאה הראשונה, היא ברכת אלוקים. אין זיווג, אין קיום של איש ואישה ביחד בלא ברכה. כן, זה נמצא שם בשורש, נמצא בהגדרה של של המצב הזה. ואנחנו, כאשר אנחנו מברכים את החתן ואת הכלה, אנחנו מביאים, ממשיכים את ברכת השם, את הברכה הראשונה אל תוך הנישואים. זה מה שאנחנו עושים. לפי זה, לא כמו שאומר רבי אבאו, שאומר, את השם אנחנו מברכים, כמו בזימון, נברך אלוקינו שאכלנו משלו, נברך לאלוקינו שאכלנו משלו. לא כמו בזימון, לא כמו ברכות השבח, שמברכים את השם על נפלאות בריאתו וכו'. לא, אנחנו מברכים אותם. אנחנו מברכים אותם שהשם יברך אותם. שמח תשמח רעים אהובים, כפי שמסביר רש"י, החתן והכלה שמתחתנים עכשיו, וכן שאר הברכות, אנחנו מברכים אותם. אפשר שבתוך מהלך הברכות יש גם ברכות שהן ברכות השבח, אבל הן לא עיקר, הן בונות את הבסיס שמתוכו מופיעה הברכה. כיוון שהשם הכל ברא לכבודו, וכיוון שהוא יוצר האדם, וכיוון שהוא יוצר את הזוג, זה 3 הברכות הראשונות, אנחנו פונים אליו ומבקשים ממנו, שמח, תשמח. כן, מהרה ישמע והרי יהודה, תשמח חתן עם הכלה, וכו' וכו'. כלומר, זה עניין הברכות, זה פונה אליהם, ומביא את ברכת השם עליהם. מתוך כך אמרנו שני דברים שנוגעים למהות הברכה. א', שהברכה היא חלק מהחופה. היא חלק ממנה ממש. 2, שהברכה היא מובן מאוד מאוד ראשוני של מצב הנישואים. אין נישואים, אין זיווג בלי ברכה. תכף אעמיק בזה עוד. 3, הציבור הוא זה שמביא את הברכה לתוך החופה, ושותף על ידי ברכתו בנישואים. הברכה הופכת אותו לשותף. לכן ברכה בעשרה. העשרה כאן משמעותה משתפות הציבור. לא דבר שבקדושה יש כאן, כפי שהוכיח אליס, שאל בשיעור הכללי הקודם, לא יכול להיות שהגמרא מדברת כאן על דבר שבקדושה, למרות מה שבשתם הקובצת ושם הגאונים, אבל אם זה היה דבר שבקדושה, אם ככה אפשר לקרוא את המשנה במגילה, הסוגיה הייתה צריכה מיד להביא את המשנה במגילה ולהגיד, יש משנה, לא צריך להגיד כלום. כיוון שהסוגיה לא עשתה את זה, בריא של הסוגיה, הסוגיה לא חשבה שמחמת דבר שבקדושה מברכים ברכת חתנים בעשרה, אלא יש שתי אפשרויות אחרות. או שזה שייך למדור ברכות השבח, ואנחנו מברכים את השם ומודים לו לשמחה הגדולה, וזה הולך קונספטואלית עם הגישה העקבית של התוספות והראש, שהעניין כאן, המוטיב העיקרי, הסיפור זה שמחה, אנחנו נמצאים במרחב של שמחה, והברכה היא ביטוי של שמחה, וכל ההלכות צריכות להיקשר ליסוד השמחה. זאת גישה אחת. אבל הגישה השנייה היא שהברכה היא חלק מהחופה, היא חלק מהנישואים.
היא חלק במובן כפול. אחד, מפני שאין נישואים בלא ברכה, תכף אסביר כאילו את ההגדרה הזאת, אבל כבר ראינו את זה מתוך מסכת קלה, את היסוד של זה. ושתיים, שהציבור שותף בניסויים על ידי ברכה. למה הציבור צריך להיות שותף בניסויים? אז קודם כל הסברנו מה שהסברנו עכשיו, אבל אני מזכיר גם דברים שאמרנו בסוגיה הקודמת, נקשר עוד סוגיה. אפקיינו רבנן לקידוש שמיני, בסוגיה של אונס בגיטין. יש מצבים שבהם, לא רק אמרנו שיש חמש סוגיות כאלה, דנו בזה באריכות, בשס. אבל בכל אופן, העיקר הוא שחכמים יכולים להפקיע קידושים. מה פתאום חכמים יכולים להפקיע הליך שבן אדם עושה? אדם, עושה הקדש, אדם קיים מצווה, יכול להגיד לו, לא עשית מצווה, אדם יוצר מוסד משנה, יכול להגיד לו, לא עשית. אז בדיני ממונוס, אפשר להגיד, בהפקר בדין הפקר, נכון? זה אפשר להגיד. וחלק מהראשונים באמת הבינו שגם פה זה פועל רק בגלל העיקרון של דיני ממונות, שהפקר בדין הפקר. אפשר להפקיר ממון של מישהו, אבל הקושיות הן גדולות ועצומות. כלומר, איך אפשר להפקיר רטרואקטיבית את הכסף שהאיש נתן, כן, הדבר הזה הוא קשה מאוד מאוד מושגית, משפטית, קשה מאוד להבין, אבל חלק מראשונים לא יכולו להבין אחרת. מה פתאום אפשר להפקיע קידושין? אתה נמצא היום, הקידושין הוא לפני 20 שנה, או שנתיים, זה לא משנה. אבל להגיד שהקידושין האלה בטלים כי אני רוצה, נכון שזה נוח, נכון שזה מוצדק, נכון שזה מועיל, נכון שזה טוב, הרי התלבטנו בזה הרבה. אבל איך אתה יכול לעשות משהו שאין לו שום תוקף משפטי? זה ישנו, זה קיים, זה כמו מציאות. אני מסתכל על השולחן, אני אומר, זה לא שולחן, זה לא יעזור. דרך, שתי דרכים עיקריות, שהן לא הדרך הזאת של הפקר בדין הפקר למדנו. אחת היא דרכו של הריטב"א, שחוזר עליה בסגנונות שונים, והיא שבעצם יש לראות את הקידושין כמו תנאי. כלומר, כשאדם אומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו לאישה, כדת משה וישראל, אז הוא אומר, על מנת שחכמים יסכימו, הוא שם תנאי כאילו מפורש. כמו שאדם יכול להגיד, שהריטב"א אומר במפורש, על מנת שירצה אבא, יכול להוסיף כל מיני תנאים. אז אם אבא מחליט שהוא לא רוצה, אז אין קידושין. אם חכמים שמחליטים שלא רוצים, אין קידושין. אמנם זה לא מנוסח כתנאי, אמנם זה לא בדיוק וכולי, אבל הריטב"א אומר, ככה הכוונה. כשאדם מתקדש, ככה הוא מתכוון, תנאי. אבל הדרך עיקרית שרצינו ללכת בה, מבין שזאת שיטת רש"י, ועוד, אבל ככה ניסיתי להציע דרך עיקרית בסוגיה הזאת, שהפקעת הקידושין מבוססת על כך שמראש הקידושין מקבלים תוקף לא רק מחמת מעשה שנעשה בין איש לאישה, אלא מחמת הסכמת הציבור. הסכמת הציבור, נוכחות הציבור והסכמתו היא חלק ממעשה הקידושין. חלק מהותי. להגיד כדת משה וישראל פירושו של דבר שאין למוסד הקידושין תוקף מעצם מהותו אם הוא לא מקבל את אישורה של החברה, או החברה באופן מופשט או החברה באופן ממשי. אנחנו מציעים ששותפות הציבור בברכה היא ההשתתפות הממשית של הציבור במעשי הנישואים. אנחנו רואים גם יותר מזה, שיש לו גם שותפות משפטית, שותפות פורמלית. זה לא רק ביני לבינך, זה לא רק בין איש לאישה. כמובן, נישואים זה משהו שקורה בין איש לאישה, זה היבט אחד. אבל ההיבט הזה פורץ החוצה ומקבל את האישור מסביב. אני מבין שגישת הרמב״ם, שלדעתו עניין ברכת חתנים, כלומר תוספת שש הברכות חוץ מהאחרונה, שעניין של שמחה, שמספיק שתהיה שמחה, לא צריך שום דבר, הוא כאמור בבית חתנים, והוא בעשרה, והוא קשור לפנים חדשות, כלומר למישהו שלא היה בחופה, הוא האפשרות לחזור ולהשתתף בחופה, כל עוד היא נמצאת במקומה, שמישהו שעוד לא היה לא צריך שמח אותי, הוא לא היה שם. הוא חלק מהציבור, כיוון שהוא חלק מהציבור, הוא יכול להיות שותף לחופה. זאת ההגדרה, זו משמעותה של ההגדרה. וזה מה שאנחנו לומדים מבועז, כן? שהציבור שותף בחופה, ולכן גם שותף בברכת חתנים. זה דין בחופה, דין מיוחד בחופה. זה דין שאין לו אח ורע, הוא שייך רק למוסד הזה שקורה בדיוק בגבול שבין האינטימי האישי לבין הציבורי. להקים, אני חוזר למושגים של הרשות המשפטית או של הבית, להקים רשות משפטית ולהקים בית, זה לא רק דבר שאני עושה ביני לבינך, אלא זה דבר שאני עושה בתוך המרחב הציבורי. המרחב החברתי נוצר כאן מבנה חדש, הציבור נותן לו תוקף, והציבור במצבים מסוימים, כשזה מנוסח בתוך החוק, כך הבנו את רש"י, גם יכול להפקיע אותו. הציבור אומר, אם יקרה ככה וככה, זה לקידושים האלה לא תקפים, כי אני מי שנותן האישרור של הנישואים, של הקידושים נישואים ומדינת התוקף להם, זה על ידי הציבור, כדת משה וישראל, ומי שנותן, כלומר הציבור שנותן את האישרור, גם יכול לקחת. עכשיו אני רוצה להתבונן טיפה, יכול לקראת הסוף, להתבונן טיפה בעניין הברכה שמופיע כאן, למה דווקא ברכה? כאילו מה הסיפור של הברכה, כן, בתוך הסיפור הזה? למה השותפות של הציבור באה לידי ביטוי דווקא בברכה? זאת אומרת, א', זה נחמד. כלומר, הדרך הכי טובה שהציבור ישתתף איתי זה שהוא יברך אותי, נכון? זה הדבר הפשוט. אבל אני רוצה לומר יותר מזה, ולומר יותר מזה דרך תשומת לב, נחזור לסוגיה הראשונה, ונגיד עליה משהו, ודרך זה נבין את הדברים. בסוגריים, בתוך כל המקורות, דילגתי על רבנו תם, אבל זה לא ידובר עליו עכשיו. רבנו, כן, רציתי לדבר גם על זה, אבל לא נספיק לדבר, אני רוצה לחזור לסוגיה הראשונה. בסוגיה הראשונה, בתולה ניסית ליום הרביעי, המשנה אומרת טעם מפורש, למה בתולה ניסית
ליום הרביעי, שאם ימצא שאין לה בתולים, ישכים לבית דין למחרת בבוקר, יבוא לבית דין וכו'. מה העניין שם? אנחנו שאנחנו רוצים לוודא שאם חלילה קרה שהיה איסור, הייתה זנות בזמן האירוסין, שהדבר הזה יתברר בבית דין. שואל רבנו תם, שואל התוספות רבנו תם, כן וכו', בסדר, נגיד שהוא מצא שלא היו לה בתולים. עדיין, כמו שנלמד בסוגיה מיד אחרי חנוכה, זה ספק ספקה, ספק תחתיו, ספק לא תחתיו. ואם תחתיו, ספק ברצון, ספק באונס. ספק ספקה הוא תמיד לכולה, ולכן אפילו שגילה משהו לא קרה שום דבר, ספק ספקה. כן, רבנו תם מתרץ בכמה דרכים, כולם בדוחק, שמדובר, מה שהסוגיה שם אומרת, מדובר באשת כהן, ואז אפילו אם היא אנוסה, היא אסורה, ואז יש רק ספק אחד, ספק דורייתא לחומרא, מדובר שהוא קידשה פחות מ-30 ויום אחד, ואז בכל מקרה זה לא יכול להיות לפני הקידושים, וגם אם היה בעילה לפני, הם חוזרים, כן, זה אין לזה שום משמעות. בכל אופן, יש קומבינציות דחוקות, כאילו שחכמים תיקנו בשביל המקרים הדחוקים האלה, או בצירוף המקרים האלה, אבל דברי רש"י פשוטים. רש"י אומר, לא שהיא אסורה עליו ברגע שהוא אומר פתח פתוח, זה עוד נכון, אבל הוא ישכים לבית דין, יכריזו בבית דין, מישהו יודע, מישהו וכו', יתחילו לברר, בסוף ימצאו, שלא ימצאו, אבל לפחות יבדקו. זאת אומרת, צריך לחקור ולברר את הספק עד שימצאו. שאלנו, מה חכמים שכאילו שינו את כל מוסד הנישואים והפכו אותו על פניו, וכל החתונות, אמרתי, כל החתונות יהיו ביום רביעי, וכל הבעלי אולמות ירוויחו 300% במקום וכו', כי באותו יום, וכל המערכת משתנה, בסדר, יש הרבה דברים, אדם עושה איסורים, אדם מחליט לחיות באיסור עם אשתו, אנחנו צריכים לשנות את כל הנישואים בשביל הפושע הזה, שיחיה, מה לעשות? למה אנחנו צריכים להתערב בזה? למה זה נוגע אלינו? כן, אנשים חוטאים בהרבה דברים, כל פעם, אתה מתערב לאדם, אדם מחליט לאכול מאכל לא כשר. שיהיה בריא, השם ירחם עליו, אני יודע, בעולם, מה זה קשור אליי? למה ההלכה צריכה להתערב בזה? כן, לשיטת רש"י. ותשובתנו הייתה, זה חוזר לאותו דבר עצמו, מה שאמרנו ברש"י, שוב, שבשונה ממוסדות אחרים, מוסד הנישואים זה מוסד שלציבור יש אחריות עליו, הוא שותף פה. והציבור מעוניין בהצהרה עקרונית, כן? יש כאן דקלרטיביות, יש כאן הצהרתיות, על חשיבות של שמירת כשרותו ונקיותו של מוסד הנישואים. והציבור כאילו אומר, זה שכל החתונות ביום רביעי, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו דואגים לכך שכשרות הנישואים וקדושתם תישמר, ושלא יעלה על הדעת, אנחנו בהצהרה הלכתית שלנו, שזה יוחלק, שזה יעבור. זה לא רק בעיה שלו, זה בעיה שלנו. כן, קדושת הנישואים שייכת לציבור, המבנה של הנישואים, מוסד הנישואים וכולי, הוא, שוב, הוא גם אינטימי מצד אחד, אבל הוא גם ציבורי מצד שני. אלה הם היחידות הקטנות שמרכיבות את החברה הגדולה, את קדושתה או חלילה את תומתה. כן, זה בדיוק הסיפור. על זה, זאת הסיבה שבדף ג' עמוד ב' למדנו, שחכמים לא מוכנים לבטל את הגזרה מכמי תקנת. כן, גזרה, אבידא דחלפא, כן, ייגמר יום אחד. אבל תקנה אנחנו לא מבטלים. מה זאת אומרת? אבל מה המחיר של זה? צריך לחשוב על המחיר של זה. לא, חז"ל אומרים, התקנות שעיקרם קדושת הנישואים וחשיבותם, שהן אמירה של הציבור והן קבועות, והן הצהרה על משמעותם, על ערכם, על הדאגה, על יכולת, צריכות להיות תקנות קבועות, וחיים נזהרים הרבה מלבטל אותם. אז זו שיטת רש"י. וזו שיטת המשנה, אבל למדנו שיש טעמים אחרים לתקנת המשנה. טעם אחד הוא שקדו חכמים על תקנת בנות ישראל, נכון? בגלל זה מתחתנים ביום רביעי, כדי שיש 3 ימים להכין קודם, ואלמנה ביום חמישי, כדי שיש 3 ימי שמחה. זה טעם שני. טעם שלישי, זו ברכה. כן, ברכה ביום רביעי, ברכה ביום חמישי, בר כפרה, מופיע להלן, דף ג' דף ה'. בבבלי, בר כפרה של הברכה הוא קצת שולי, כן, הוא מופיע כנספח. אבל הירושלמי פותח בבר כפרה. מי שלמד סוגיית הירושלמי, יודע שמיד אחרי המשנה שואלת למה, הגמרא שואלת למה באמת החתונה ביום רביעי וחמישי, בר כפרה אמר, כי זה ימים שיש בהם ברכה, אם ינסה ביום רביעי, אז הם יבעלנה, יחסי אישות יהיו ביום חמישי, ואז תהיה ברכה. באמת זה דבר מאוד מוזר, ותוספות ללן דף ג' עמוד א', אומר שברכה זה טעם צדדי, בגלל ברכה לא היינו הופכים את כל העסק, ברור שבגלל ברכה לא היינו מתירים לו לדחות את הנישואים, בסדר, סימני ברכה, זה יידישקייט, זה לא הלכה, כן, זה לא, דברים כאלה לא יכולים, אבל לא כך שיטת הירושלמי. שיטת הירושלמי שחתונה צריכה להיות קשורה לברכה, והירושלמי אומר שיש מחלוקת בין רבי אלעזר, שהוא בעל הפתח פתוח מצאתי נאמן לאוסרה עליו, ועלם בדפתת עמוד א', שבגלל זה הולכים לבית דין, לבין בר כפרה, שרבי אלעזר הסביר שזה בגלל שיקדים לבית דין, זו המשנה, אבל בר כפרה הסביר הסבר אחר,
הסבר והוא לא הסבר של המשנה. ומי שקשה יכול לחלוק על המשנה, אבל לא שנגיד תנא או פליג או שלא לפניו המשנה, או יש כל מיני דרכים להתמודד עם זה. בכל אופן, הגרשמי אומר את זה במפורש, שבר כפרה שאומר שבגלל ברכה מתקנים את החתונה דווקא בליל רביעי וליל חמישי, חולק הזה, וזה הסבר עיקרי בשעת הירושלמי. הירושלמי בסוף אומר שרבי אלעזר נצרח לבר כפרה, הוא לא יכול בלעדיו. ההסבר שלו לא מספיק. למה למדנו גם בגמרא שלנו? כי אחרת אפשר להתחתן גם ביום ראשון, בתי דין יושבים ביום שני, ומה נעשה אם כשיש בתי דין בכל מקום וכולי? ושיטת הירושלמי, לא שיטת הבבלי, היא שהכל בגלל ברכה. בסוף הכל הולך בגלל ברכה. עכשיו, זה דבר מהותי מאוד. זאת אומרת, בצירוף מה שאמרנו, שהברכה היא חלק מהחופה, והציבור משתף על ידי ברכה, אנחנו מוצאים ששיטת הירושלמי היא שכל תקנת הניסים ביום רביעי היא בשביל הברכה. והבנו מתוך דברי רשי שגם רשי מבין שהתקנה הזאת היא מעורבות של הציבור בחיי הניסויים הפרטיים, כלומר דאגה לקדושתם ולקשרותם, אבל מרשת הירושלמי נוקבת עוד יותר, זה קשור דווקא לברכה. מה הסיפור של הברכה? בזה נסיים כאילו את הדיון, כאילו דברים אחרים יישארו למחשבה. אני מבין, רוצה להציע כך, שההבדל בין שלושת ההסברים נוגע לשלושה ממדים, שלושה אופנים של הניסויים. לדעת רש"י, אנחנו עוסקים במשנה הראשונה בכתובות בקדושת הניסויים, וקדושת הניסויים זה שמירה על טהרתם, מניעת מעילה ומעלה בו מעל. כן? זה הסיפור, והציבור מעורב בזה, הציבור אחראי לזה. חוזרים לדברי הרמב״ם וכולי, שזה כל עניין האירוסים, קדושת האירוסים. הפרדוקסליות שבהם, ההימנעות מיחסים אחרים, העובדה שהיא נחשבת אשת איש בזמן הזה. ולכן המשנה הראשונה בכתובות נחלצת בשביל להגן על הסיפור הזה. כל המערכת מתגייסת כדי שזה לא יקרה, כדי שאדם ידע שאם חלילה הוא מוצא שאשתו היא בעולה ולא בתולה, ויש פה בעיה, צריך לברר אותה, אולי הכל בסדר, אבל אולי לא. ואסור שיהיו חיי אישות כאלה. זו שיטת, זו דרך אחת, דרך של רש"י. הדרך השנייה שמעמידה על תקנת שקדו, שבבבלי היא מצטרפת לדרך הראשונה, אבל נבין אותה בפני עצמה, היא במקורות נזכרת גם בפני עצמה. שקדו אומרת שאנחנו מרוכזים כאן בשמחה הממשית של החתן והכלה, ועוד יותר של הכלה. תקנת שקדו מכוונת קודם כל בשביל האלמנות, ובשביל הבחורות, כל אחת לפי עניינם, ואנחנו מרוכזים בהם. עד כדי כך אנחנו מרוכזים בהם, נזכור מה שהגמרא אומרת בג' עמוד ב', שאפילו אם יש אבלות שנופלת והיא קודמת לחופה, אנחנו מסובבים את כל המערכת כדי שהשמחה תתקיים. למרות שהאבלות הופיעה ראשונה, הופיעה לפני החופה. כמובן, אם אי אפשר לשחזר אותה, כמו שדיברנו, אבל זה מאוד מאוד יסודי. כלומר, שהמוטיבציה של שמחה ממשית, מכובדת, שתהיה כאן, היא מנחה את מה שאנחנו עושים לגבי קביעת הימים, וגם לגבי קביעת תקנות שונות בסדרי הניסויים, ואפילו שיש אבלות, נדחה אותה כאילו אחורה, לרקע האחורי, תהיה רק בצנעה וכולי, אבל אנחנו נדאג לשמחה. זה היסוד השני. היסוד השלישי הוא היסוד של ברכה. הראית שיטת הירושלמי שהברכה היא לא תוספת חיצונית, היא לא שייכת למישור של יידישקייט, של דברים נעים, אלא הברכה היא מעצם עניין הנישואים. וכמו שהראינו, זה סיפור שלם. אמרתי קודם, בשיטת הירושלמי, גם לאלמנה יש ברכה. זה ממהות הנישואים, זה לא רק שבח שנובע מרגשות שמחה והודיה, ואז אתה אומר אלמנה זה פחות, או בכלל לא. לא, מה פתאום? זה מעצם הנישואים, הירושלמי עומד על זה. ומה העניין? צריך כאן להבין, ודרך זה נבין גם מבחינה רעיונית את הכיוון שהרמב״ם פותח. אמרתי, בשונה מתוסות וראש שהולכים עם שמחה, ובכלל בכיוונו של הראש, כפי שלמדנו, הניסויים והקידושים הם רק הסדרים, הם לא מצוות, הם לא חובות, הם לא ערכים, זה חיים. אין, זה לא הסיפור. אבל לדעת הרמב״ם, כמו שאמרנו, היצירה של מבנה האירוסין, יצירה של מבנה של סדר על-טבעי, של סדר קדושתי בתוך עולם הניסויים. ונבין את העניין גם מתוך מושג הברכה. למה הברכה היא מובנית בתוך הניסויים? מה שהירושלמי אומר, שלומדים את זה מהברכה של הקדוש ברוך הוא. כי מוסד הניסויים איננו, כשנוצרים ניסויים, אתה לא יוצר דבר סגור. כלומר, זהו, עשיתי את הדבר ועכשיו הוא חתום וגמור. הקניין נעשה. כל עניינו של מוסד הניסויים שהוא כלי מחזיק ברכה. זאת אומרת שהוא מסגרת שמאפשרת שפע של חיים, ביניהם ילודה, יצירות חברתיות ואנושיות ואחרות וכו'. כלומר, הבית, קודם כל לגבי מושג הילודה, פרו ורבו, אבל גם אחר כך לגבי יכולת להשפיע חברתית, הרי יש המשך, ומילאו את הארץ וכבשוה הורדו. כלומר, מתוך זה שיש לאדם בית, משם הוא יכול להוסיף ברכה ושפע בעולם. הנישואים הם רק התחלה, הם רק כלי שמתוכו העולם והאדם מתברך. להכניס את הברכה לתוך הנישואים, זה לומר, אתם קורא עכשיו משהו שהוא ביניכם לבין עצמכם, שהוא אהבה, שהוא אינטימיות. אבל זאת רק נקודת המוצא.
ברור שצריכה להיות שם אהבה ואינטימיות, יעקב ורחל. אבל צריך להיות שם גם, צריכה להיות שם גם ברכה, גם מכוונות לברכה. כלומר, שהכלי שיש בידיכם גם יופיע החוצה, גם ישפיע החוצה, שהוא יהיה גם צינור של, שבתוכו יוכל להופיע חיים וכוחות חיים וברכה כללית ולא רק ברכה פרטית וכו'. ולכן הברכה היא חלק ממנו. נישואים זה לא לסיים דבר, זה לא לגמור אותו, זה להתחיל אותו וליצור מסגרת, ליצור כלי שמאפשר ברכה. לכן הברכה היא אינרנטית לנישואים, היא לא חיצונית לנישואים, היא חלק מהם. נישואים בלי ברכה, זה ככה הסברתי הבוקר, נישואים בלי ברכה, אומרת המשנה במסכת קלה, קלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה. מהי משמע? אפשר להבין, רוצים להגיד שהיא אסורה, אז לוקחים דוגמה. כמו שאישה אסורה לבעלה כשהיא נידה, אז קלה בלא ברכה גם כן אסורה לבעלה. אבל אפשר לקחת הרבה דוגמאות אחרות. נגיד, קלה בלא ברכה אסורה לבעלה כחזיר לאדם. או כל מיני דברים אחרים, כאילו. נכון, יותר קרוב נידה, אבל בעצם אני רוצה להגיד ככה, אני רוצה להגיד שמה שכתוב שם במשנה, זה שזה בדיוק אותו איסור. זה לא רק איזה מטאפורה כללית. שקלה, אישה אסורה לבעלה כנידה, משום שזה קשר שאין בו ברכה, שלא יכולה להיות בו ברכה. יכול להיות בו, אולי יכול להיות בו חשק, יכול להיות בו משהו ביניהם, אבל ברכה לא יכולה להיות בו, בדרך הטבע. והתורה אמרה שזיווג שבין איש לאישה צריך להיות גם אינטימיות, גם אהבה, אבל גם ברכה, לפחות אפשרות לברכה. כן, זה צריך להיות חלק מזה. אישה בזמן הידותה לא יכולה להתרחש שם ברכה. קלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה, היינוח, זה אותו דבר. זאת אומרת, צריכה להופיע ברכה בתוך הנישואים, והברכה היא השפע, היא הילודה, היא הגדילה, היא הצמיחה שעולה מתוך הנישואים כמו הברכה הראשונה, וכמו שמברכים לבן ובתואל את רבקה, אחותנו התעיד להפר רבבה, כלומר הריבוי, הגדילה וכן הלאה. זה עניינה של הברכה. והברכה היא תוספת שמוסיף הציבור שנמצא, כאילו מתערב באינטימיות של הזוג הפרטי. ואומר לו, נכון, קורה ביניכם משהו מאוד מאוד חשוב, אבל המשהו הזה צריך להיות לא רק סגור בתוך עצמו, הוא צריך להיות גם כלי מחזיק ברכה. זאת אומרת, מה שקורה ביניכם צריך להיות קשור גם לעולם, גם לתיקון עולם, גם לחברה, ואנחנו מברכים אתכם בתוך כך. זאת אומרת, זו באמת השותפות שלהם. בזה גם מביאים את ברכת השם, אבל גם ברכת השם היא בבת אחת, גם שפע וגם אחריות. שני הדברים נמצאים שם. פרו ורבו, מילאו ורדו, זה לא רק יצירה של איזה מנגנון טבעי של שפע וכו', אלא זו גם דרישה, זה גם ציווי, ויאמר להם אלוהים. הוא דורש מהם, הוא גם מטיל אליהם אחריות. הציבור המברך מכניס אל תוך הנישואים וכו', את יסוד הברכה, שמקשר את האירוע האינטימי, האישי, אל העולם, אל תיקון עולם, אל החברה. ולכן זה בא מכוח החברה, ולכן לדעת הרמב"ם פנים חדשות, כן, כל התפיסה שניסינו לצייר בתוך תפיסת הרמב״ם, שמכניסה, עכשיו אני מסכם, בתוך מוסד הנישואים, מצד אחד את הסדר האל-טבעי, המשפטי הגבוה של הקידושין ומה שהוא מייצר, מצד שני, בתוך הנישואים שהם סדר טבעי, הם היו קיים גם מות העולם, מוסיפה את מוטיב הברכה ומייחדת אותו כהצטרפות של החברה, של האדם מבחוץ אל הנישואים, שהיא המשך של ההצטרפות האלוקית, דרך הברכה, דווקא דרך הברכה, דרך הלימוד בועז, הדרך השנייה שרואה בכלל את כל מוסד הנישואים כמוסד שהוא כאילו חוץ ערכי או חוץ, הוא מוסד של חיים, כן? יש בו הסדרים כדי למנוע טעויות, למנוע תקלות, אבל הוא לא חובה וערך במובן הגבוה. חובה להביא ילדים לעולם, זה כן, אבל זה לא חייב להיות קשור אינרנטית למוסד הנישואים. ומה שקורה שם, המצוות שקיימות שם, בעיקרם קשורות לשמחה. שמחה יכולה להיות גם כשאדם, להבדיל, קונה בגד חדש, היא לא חייבת להיות קשורה לערכים. נכון, אדם מברך שהחיינו ואיך הטוב והמתי, מברך ברכות שונות, גם על אירועים ממשיים שקורים בחייו, גם כשהם לא ערכים גבוהים וגם כשהם לא חובות גבוהות, ועדיין זו שמחה, והראש והתוספות הלכו בדרך זו, אנחנו נסתפק בזה. תודה.